מוכן? תהיה למצוות. ברוך אתה, אדוני. גם שהכל נהיה לזרוע. ערב טוב לכולם. שמח להגיע כאן הערב לאקו. ברוך השם, חרשנו קצת הארץ בשנה האחרונה. כמו שאתם יודעים, אנחנו מחלקים בימים אלה מיליון דיסקים. יש לכם שם כמה אלפי דיסקים. כל אחד שיקח לא רק בשבילו, אלא בשביל כל מי שהוא רק מכיר. לסופרמרקט, לבנק, לכל מקום שאתה הולך ואתה יכול לשים פה 50, פה 20, פה 50, פה 30. כמעט בלי לעשות כלום על הדרך, אתה יכול להציל עוד איזה 10-20 נשמות וקנית את העולם הבא. יש אנשים חרדים, 70 שנה הורגים את עצמם בתורה ובמצוות ובעמל, לא ירוויחו מה שאתה יכול להרוויח ולשים קצת דיסקים פה ושם, לזרוק. כמו שזורקים חכה לים, רק השם קובע מה יעלה בחכה. אתה את ההשתדלות עושה, מה יש לך להפסיד? לא מבקשים לך עכשיו להרים ארגזים, להזיע, לרוץ, על הדרך. אתה בא לבנק, יש שם איזה דוכן בצד, שם, נכנס לסופרמרקט, זורק 50. כסף זה לא עולה לך, אתה מקבל אותם בחינם. איזה תירוץ יש לאדם לא לעשות זיכוי הרבים? איזה תירוץ? אלה שיגיעו לשמיים ועברו ליד הקופסאות של הדיסקים ולא לקחו לחלק, יהרגו את עצמם מצער. שיראו להם מה החברים שלהם הרוויחו בזה שהזיזו קצת את הידיים. שמו פה, שמו שם. השתגעו. יגידו, מה? על הטיפשות והעצלות שלי הפסדתי כל כך הרבה. יש צער יותר גדול מזה, רבותיי. ולפני שנתחיל את הדרשה, עוד הודעה אחת. לא יודע אם אתם מותקנים, אבל בעזרת השם, בשישי ליוני למניינם, יש לנו אירוע גדול פה בקיסריה. הולכים למלא בעזרת השם את קיסריה, ערב שיהיה בלתי נשכח. מספר רבנים חשובים מאוד. וגם תזמורת וזמר וכו', משהו גדול. אז ממילא תעקבו אחרי הפרסומים, תראו מה הולך להיות, אנחנו פחות או יותר חודשיים לפני המאורע הגדול, בעזרת השם. טוב, היום רציתי לדבר על דבר שהוא לאט לאט פשט בעולם והרבה לא שמים אליו לב, גם כאלה שכבר קוראים לעצמם בעלי תשובה, לא בדיוק שמים לב לדבר הזה. מה זה הדבר הזה? בגמרא כתוב במסכת סנהדרין, עמוד צדיק ח', כתוב שמה, אין בן דוד בא עד שיכלו גסי הרוח מישראל. בן דוד זה משיח, משיח בן דוד. יש בגמרא בסנהדרין רשימה שלמה של דברים שצריכים לקרוא בעולם כדי שהמשיח יבוא. אחד מהדברים, הגמרא אומרת, שהמשיח לא יבוא, אלא אם כן יכלו, עם חף, הכוונה ייגמרו, כל גסי הרוח מעם ישראל. שאלה היא, מה זה נקרא גס רוח? בבית ספר חילוני, אם תשאל את המורה, מה זה גס רוח? היא תגיד לך, האדם שאינו מנומס, אין לו נימוסים, אין לו דרך ארץ, זה מה זה גס רוח. אז זה קצת יותר עמוק מזה באמת. בואו נראה מה אומרים רבותינו על הדבר הזה גס רוח. נראה אם אנחנו בעצמנו, חס וחלילה, אולי אנחנו בעצמנו נגועים בדבר הזה, בלי להרגיש. משמע חס ושלום, חס וחלילה, חס ושלום, שאם אנחנו באמת, מה שאני הולך ללמד בשעה הקרובה, אם זה אחד מאיתנו או כמה מאיתנו או כולנו, חס ושלום, ממילא אנחנו אשמים בזה שהמשיח לא בא. אנחנו מונעים את הגאולה מעם ישראל.
אף על פי שאנחנו שומרים שבת, או אוכלים כשר, או נותנים צדקה, עושים כל מיני, מניחים תפילים, מתפללים. בכל מקרה, ייתכן שאנחנו נחשבים בהגדרה של גסי רוח. ואז בלי להרגיש, או אם להרגיש, אנחנו מונעים את הגאולה חס ושלום. מה זה נקרא גס רוח? אומרים לך חז"ל במסכת אבות ד' כתוב ככה: הגס ליבו בהוראה הוא שוטה, רשע וגס רוח. שלושה דברים: שוטה בטט, שוטה זה אחד שהוא חסר דעת. מה זה שוטה? אתם מכירים את האנשים שיש להם פיגור שכלי, הם לא יודעים להבדיל בין טוב לבין רע. אז אם תיתן להם חבילה של 10,000 שקלים ביד, והם ילכו ברחוב, אפילו שהוא בין 30, בין 40, והילדים יבואו, תן לי, תן לי, אז הוא ייתן לכל אחד 200 שקלים, כך הכל, יזרוק את זה, יחלק. זה נקרא בימינו, אם אתה רוצה להטמיע איזה אדם הוא שוטה, זה נקרא שוטה. שאם תיתן לו לאדם מבוגר, ילד בן 4, הוא לא מבין מה זה כסף, הוא יחלק את זה, זה לא נקרא שוטה, זה ילד. עד גיל 6, הבן איש חי אומר, הילדים הם כמו קופים. יש לו דין של קוף, גם קוף לא מבין בכסף. אם הקוף יחזיק כסף, תן לו בוטן, הוא ייתן לך $1,000 עליו. אבל אף אחד לא יתפלא, מה, הקוף מבין בדולרים? לא מבין. גם ילד עד גיל 6, יש כמובן ילדים יוצאים מן הכלל שהם חריפים, גאון מווילנה בגיל 9 גמר כבר את כל התורה, הבנתם? הרב עובדיה בגיל 6 כבר היה גאון גדול, כבר ידע את כל המשניות, הכל, ברור שיש לכל כלל יוצא מן הכלל, אבל ילד רגיל, עד גיל 6 אם הוא עושה שטויות, זה לא נורא. בכל מקום, שוטה זה כמו שהגדרתי, אדם שייקח הרבה ממון ויזרוק אותו, יפזר אותו, יזרוק אותו ברחוב, יחלק אותו לשכנים, לאנשים. זה נקרא שוטה. משווים אחד שהוא גס רוח לאחד שהוא שוטה. רשע, כולם יודעים מה זה רשע, או בעצם אף אחד לא יודע מה זה רשע. מי יודע להגדיר מה פירוש המילה רשע? מה זה אדם רשע? אדם שלא מקיים מצוות. לא בהכרח. אם קיבוצניק נולד בחיים שלו לא שמע על מצוות, הוא לא מקיים מצוות, אבל הוא לא בטוח רשע. יהודי רוסי מסיביר, מה הוא ראה בחיים שלו בסיביר? ראה תפילין, ראה מצוות, ראה ספר תורה, ראה איזה מישהו עם כיפה, לא ראה כלום, מה ראה? ראה רק גויים שאוכלים חזירים מהבוקר עד הלילה, זה כל מה שהוא ראה. בחיים שלו לא לימדו אותו, לקדוש ברוך הוא, שם היו קומוניסטים כולם. הוא לא שומר מצוות, אבל זה נקרא תינוק שנשבע, אין לו דין של רשע. אז ההגדרה של רשע היא לא בהכרח אחד שלא שומר מצוות. מה אתם אומרים אז? חוטא ומחטית הרבים זה לא רק רשע, זה איך אומרים בארץ, רשע באבו אבו. זה לא, זה כבר יש לו מדרגה בפני עצמו אחד כזה. חוטא ומחטיא. אני לא הלכתי כזה רחוק, אני מדבר על הרשע הפשוט. יפה מאוד, הוא מקשיב להרצאות, ברוך השם. הוא כבר ענה לך את התשובה בשבילי, אתה רואה בשביל מה הייתי צריך לבוא עד לפה. אגיד לכם מה ההבדל. יש אדם שהוא רע ויש אדם שהוא רשע ויש אדם שהוא שניהם. מה ההבדל בין רע לרשע? רע פירושו אדם אכזר, אלים, יש לו מידות רעות, אין לו רחמים על אף אחד, מזיק לאנשים, זה בן אדם רע. יכול להיות אבל שהוא שומר שבת, יכול להיות שהוא אוכל כשר, מניח תפילין, בא לבית הכנסת, מתפלל חזן, אבל בן אדם רע, מזיק לאנשים, עושה כל מיני דברים. אבל מה? 20 פעם בשעה מנשק את המזוזה. אבל הוא בן אדם רע, אבל שומר מצוות. יש הפוך, יש אדם טוב לב, רחמן, נחמד, ביישן, נדיב, לא פוגע בזבוב, אבל לא שומר מצוות, יודע שיש השם, יש תורה, יש אמת, אפילו היה בישיבה בילדותו, אבל לא שומר מצוות במזיד,
אף על פי שהלב שלו, איך אומרים, אחלה גבר, אבל הוא רשע גמור. למה? מתגלח בתער, אומרים לו אסור, זה איסור חמור מן התורה. היה תגזים, נו, מה אתה? מה אתם עושים בגדיל? אפשר, שהשם אכפת לו איך אני מתגלח, נו, דחילה, כדאי. זה רשע גמור. אף על פי שהוא אהוב, השכונה מתאים עליו. איך אומרים? סוכר הבחור הזה. אבל רשע גמור. ההוא אכזר לב של אבן, פוטנציאל להיות רוצח, אבל הוא שומר מצוות, לומד תורה, הוא עוצר את עצמו. אבל רואים עליו שהוא רע. הוא רואה עכשיו אסון, 20 ילדים נרצחו עכשיו, לא עלינו. הוא לא מזיל דימה. זה החבר שלו, שלא שומר מצוות. כלום. ראה כזה דבר, שעתיים בכה. וזה שומר מצוות, ראה את זה, מדליק סיגריה, שולח טקסט. כלום לא קרה לו בלב. זה רע, זה טוב, אבל רשע וצדיק זה משהו אחר. צדיק פירושו אדם שומר מצוות. זה מה שצריך לעשות, אני עושה. רשע פירושו אדם, יש בזה שתי הגדרות אמנם בגמרא. הגדרה אחת הוא אדם שרובו עבירות. יש לו גם הרבה מצוות, אבל רובו עבירות. שמים אותו על המשקל, יש לו יותר עבירות ממצוות. זו הגדרה אחת. וההגדרה היותר מקובלת להלכה היא אדם שעושה אפילו עבירה אחת מן התורה במזיד. האוכל לא כשר במסעדה הזאת, הזהירו אותו, אמרו לו, האוכל פה לא כשר, זהר. אני עבדתי שם, אני הייתי משגיח שם, פיתרו אותי בגלל שאמרתי להם שהם עושים דברים לא בסדר. אז לא מצא חן בעינם שאני אומר להם מה לא כשר וזה, אז פיתרו אותי, ככה זה בדרך כלל. הבנתם? אז ממילא הזהירו אותך שהאוכל שם טרף, ואתה נכנס ואוכל שם, על המקום אתה נחשב רשע בשמיים. אבל אתה שומר מצוות, מה? הזקן שלך עד הרצפה, אתה מטטה את הרצפה בזמן שאתה הולך. עם הזקן המדהים הזה שלך. אבל עכשיו ישבת, אכלת שם בשר, והמשגיח הקודם הזהיר אותך שזה טרף. או, כמו שאמרתי, מספיק שאתה מתגלח בתער. או, מספיק שאתה מדבר לשון הרע אפילו פעם בחודש. מה יוצא? שכולנו רשעים. הנה, בשנייה נגמר הכל. יש כאן מישהו שיכול להרים את היד ולהגיד שבחודש האחרון, 30 יום האחרונות, הוא לא אמר אפילו משפט אחד של לשון הרע, שירים את היד. משפט אחד אפילו של לשון הרע. לפחות אתם צדיקים, אתם אמינים, לא שקרנים ולא נוכלים. אתם רואים? אף אחד לא ירים את היד. כל כך הרבה אנשים, למה? לפחות ישרים. לא בלפנים, יש מקומות, כולם היו מרימים שני ידיים. ותוך כדי שהידיים שלהם למעלה, היו פולטים איזה משפט לשון הרע. עיקר הלשון הרע היום בימינו זה לא מהפה, זה מהאצבעות. מי הבין למה אני מתכוון? כל היום. רוצח אנשים באינטרנט. בתגובות. באתרים חילוניים שרוצחים רבנים שני וחמישי, כל שני וחמישי, כל יום יוצאים בכותרת על איזה חרדי חדש, ואפילו על חילונים. כל יום תופסים שעיר לעזאזל ורוצחים אותו בתקשורת. אין יום, לא היה יום מאז קום המדינה, שהיה יום אחד בתקשורת פה בארץ שלא נרצח שם לפחות יהודי אחד. לא היה כזה דבר. תנסו. כל יום, תראו יום אחד שלא שחטו איזה מישהו. איך ימכרו עיתונים? על הדם של מי? דם של בן אדם מוכר הרבה יותר מפרסומות בשלטי חוצות. כי אנשים קרישים, מריחים דם, יש, מריחים אש, יוצאים למלחמה, כל אחד מוסיף. טק, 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 כן, הייתי בבית ספר, אני מכיר אותו, את הרשע הזה, הגנב הזה, הנואף הזה, כן, הוא תמיד היה ככה. כל אחד מוסיף, מספיק שרק קראת כתבה אחת. דרך אגב, אין אתרי חדשות חרדים, אין כזה דבר, לא לטעות.
אין כזה דבר, שלא לא תיתנו לאף אחד לעבוד עליכם. אין אף עיתון חרדי, עיתון הכוונה נייר, ואין אף אתר אינטרנט חרדי בכל העולם חוץ מאחד. רק אחד. אבל זה לא נוגע אליכם כי זה באנגלית. ואני פתחתי אותו. לא בגלל שאני רציתי להתערב בחדשות. פשוט מאוד ראיתי שבאמריקה כל האתרים באנגלית שקוראים לעצמם ישיבה, ישיבה, כל מיני שמות של חרדים, הם הרוצחים הכי גדולים שיש בעולם. כל יום רוצחים יהודים שם בלשון הרע, בעלילות, בכל מיני דברים נוראים שהם כותבים על כל מיני יהודים. אז ראיתי שככה, אמרתי, אני אקח כמה מתנדבים, בלי פרסומות, בלי למכור פרסומות, בלי כל רגע קופצת לך איזה פרסומת, רק כותב חדשות, ואף מילת גנאי לעולם לא היה שם נגד יהודים. אפילו שהוא רשע, אפילו שהוא באמת רוצח, אפילו שהוא באמת גנב גדול. אין, זה לא נכנס לעיתון. רק דברים כלליים, רוסיה התקיפה בסוריה. טוב, זה לא לשון הרע. פגישה בין המנהיג הזה למנהיג הזה. דברים שאנשים קוראים יום יום בתקשורת של החילונים או מה שקוראים את עצמם חרדים. אולי יום אחד יהיה לנו זמן, נעשה את זה גם בעברית. אבל לעת עתה אין אף אתר חדשות כשר שמותר להיכנס אליו. אלה החילונים המפורסמים, כולם יודעים שזה נבלה גדולה. אבל יש כאלה שחושבים שאתרים שמגדירים את עצמם חרדים, שהם בסדר. אין כזה דבר. אין אתר אחד חרדי שעבר יום אחד בלי לרצוח איזה יהודי. אין כזה דבר. תמיד הם פותחים מקום לתגובות. יש עכשיו כתבה על איזה מישהו, 300 תגובות. חצי מהתגובות זה לשון הרע שיותר חמור מגילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה ביחד. וקוראים את זה 20,000 איש עכשיו, לתוך שעה. אין חורבן. אם היה בית מקדש בימינו, יום הראשון שנפתח האתר החרדי העלוב הזה, באותו יום היה נחרב בית המקדש. לא היה לוקח 410 שנים, או 410. באותו יום היה נחרב. ביום שפתחו את האתר החרדי הזה, שעה אחרי הקדוש ברוך הוא היה שורף את בית המקדש. רק פתחו את הדלת. הם היו מחריבים את בית המקדש תוך שעה. ואנשים לא שמים לב שהם רוצחים הכי גדולים ונכנסים לשם. רוצה לקרוא חדשות. תראו כמה דברי נבלות יש שם נגד רבנים, נגד תלמידי חכמים גדולים. הם שמים כתבות שמתפרסמות בעיתונים החילוניים ונותנים לכל מיני עלובי נפש להגיב. כללות, ביזיונות, גינויים, שמות גנאי. כל אחד, בתגובות פחד מוות. פעם אחת אתה נכנס לשם, אתה יכול לאבד את העולה הרבה שלך. נורא והיום. ותרבות הדיבור, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. יותר גרועים מחזירים בגן חיות. אנשים עם כיפות על הראש. איזה כללות, איזה בדיחות אחד על השני, איזה גזענות, זה מרוקאי, זה פרסי, זה אשכנזי, זה חסיד, זה טיפש, זה מפגר, זה... אנשים שקוראים לעצמם חרדים, איך אתה נותן במה לכזה דבר? סגור את העיתון העלוב שלך. אתה מוכר פרסומות. 100,000 שקל בשבוע. זה מצדיק רציחה של אלפי אנשים כל שבוע? שיהודים יאבדו את העולם הבא שלהם כל שבוע בגלל כמה שקלים שאתה מכניס בכיס כל יום? אנשים לא שמים לב. לא שמים לב. טק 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 כל היום רוצחים אנשים. מסקנה עד לכאן מה שאמרתי, אין שום היתר ללחוץ להיכנס לאף אתר של חדשות בארץ בעברית, אין היתר. בלי יוצא מן הכלל, אין אחד אפילו. זה כבר בעיה. דבר שני, בן אדם שהגיב פי אלף יותר גרוע. מילא קרא, אומר אני לא מקבל את הלשון הרע. כותבים על כולם שקרים, אני לא מקבל. בסדר, נו. אחד שגם הגיב, הוא בכלל, עכשיו נהיית פעיל גם. אתה כבר מפיץ עוד לשון הרע. זה לא רק הם הרשעים. אתה לא יותר טוב מהם ברגע שהגבת. זה כותב הכתבה ששם על מישהו דבר שלילי. דרך אגב, אולי אתם לא מבינים,
מה אני מתכוון, אני אסביר את דבריי קצת יותר לעומק בפירוט. אני יודע שאתם חושבים אולי עכשיו, רגע, רגע, זכות הציבור לדעת, זה המצאה חילונית. בתורה אין כזה דבר זכות הציבור לדעת, אין כזה דבר. בתורה יש זכות הציבור לא לדעת, רק זה יש בתורה. אפילו האדם הכי ירוע, אסור פרסם עליו את האמת. הוא מסריח, לא יתרחץ חודש, אסור להגיד את זה. הוא גנב, אסור להגיד את זה. הוא קריזיונר, אסור להגיד את זה. מתי מותר להגיד את זה? שיש נפקמינה להלכה. בא אליך מישהו, אני רוצה להרס את הבן שלי עם הבחורה הזאת, קוראים לה, אני יודע מה, שרה. ואתה יודע עליה משהו שיכול חס וחלילה לפגוע בילד הזה בנישואים, אז אתה מחויב מן התורה, מדין שלא תעמוד על דם רעך. זהו. אבל אם לא שאלו אותך נפקמינה להלכה, מה, לפרסם הלוח מודעות על בן אדם, להרוס לילדים שלו את החיים, להרוס לאשתו את החיים, ההורים שלו ש30 שנה ישבו בבית ויפקו, אתה מוכן שיעשו לך כזה דבר? מן דשנא עליך, אל תעשה לחברך, כל מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך, זה מצוות ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך זה לא אומר שהכאב שיש לך והכאב שיש לחבר שלך זה צריך להיות בדיוק אותו דבר. זה לעולם לא יהיה, והשם יודע את זה. אם אדם נפטר לו ילד ונפטר לשכן ילד, הוא לא יבכה אותו דבר על הילד שלו ועל הילד של השכן. הוא יבכה על הילד של השכן, יום, יומיים, זהו. על הילד שלו 20 שנה הוא יבכה. ומי שאומר אחרת הוא שקרן, זייפן, אין כזה דבר. ואהבת לרעך כמוך, זה לא מה שאנשים מבינים כפשוטו. אין חיוב לאהוב את החבר שלך כמו שאתה אוהב את עצמך. החיוב אומרים חז"ל, מה ששנוא עליך, אל תעשה לאחרים. זהו. אל תעשה לו מה שאתה לא רוצה שיעשו לך. ממילא, כבר אנחנו נכשלים פה בכמה עבירות כל דקה ודקה, שם ירחם. אז מה זה שוטה הסברנו, רשע הסברנו גם כן, אז מה זה גס רוח? שימו לב טוב טוב, יש בידינו כלל שיש רשימה של דברי גנאי בפסוק או בדברי חז"ל, זה לא מקרי, תמיד זה הולך לפי סדר, או מהקל אל הכבד או מהכבד אל הקל. שחז"ל אומרים שוטה, רשע וגס רוח, זה או הולך מהקל אל הכבד, או מהכבד אל הקל. אבל למשל, זה לא יהיה קל, כבד, כבד. כבד, כבד, קל. כבד, קל, כבד. קל, כבד, קל. זה לא יהיה ככה. זה יהיה א', ב', ג', או ג', ב', א'. מבינים מה אני אמרתי או לא? אוקיי. אז עכשיו תגידו לי אתם, שוטה זה אחד, רשע זה שתיים, גס רוח זה שלוש. מה הכי גרוע משלושתם? יפה מאוד. התחילו מהקל אל הכבד. התחילו מזה, עלו לשני ועלו לשלישי. שומעים? כלל בידינו, שהתוארים באים מהקל אל הכבד. האם זה יכול להיות גם להפך, מהכבד אל הקל? שזה תוארים של גנאי שמדברים על אנשים שליליים, תמיד זה הולך מהקל אל הכבד. תזכרו, יש כללים ביהדות, שום דבר לא מקרי ולא אקראי. לכן התחילו כאן שוטה. מה זה שוטה? מסכן, הוא לא אשם, מה? נולד ככה, מה נעשה? גנאי קל. אמנם זה לא כבוד להיות שוטה, אבל מבינים כולם שאתה בסך הכל מסכן. מבינים. לא ידונו אותך לחומרה. טוב, רשע זה גרוע בהרבה, אין מה להשוות בין רשע לשוטה, כן? וגס רוח הוא המקולקל שבכולם. שומעים? מה, למה גס רוח יותר גרוע מרשע? הרי אמרנו שרשע זה אחד שעושה עבירות מהתורה במזיד. גס רוח עוד לא הסברנו מה זה, אבל אנחנו כבר מבינים פחות או יותר מה זה. אבל מה, למה רשע הוא קצת פחות חמור מגס רוח? רשע הוא במעשים. עושה מעשים, תאווה, יש לו תאווה, אכל משהו לא קשה. יש לו תאווה, לקח משהו שאסור לקחת. גס רוח זה לא רק במעשים, זה כל המחשבה וכל האידיאולוגיה שלו, הכל רקוב.
למשל, אדם יכול להיות רשע, אבל אין לו אידיאולוגיה רקובה. הוא מאמין בתורה, הוא מאמין בגמרא, הוא מאמין בדברי חז"ל, הוא מאמין שחייבים לשמור שבת, הוא יודע שיש בורא לעולם ויש דין ויש דיין, הוא בכל זאת נכשל ולקח משהו מהסופרמרקט בלי לשלם. זה לא אומר שהאידיאולוגיה שלו רקובה. תחבר אותו למכונת אמת, תגיד לו, אתה מאמין בלב ובתמים שמי שגונב עתיד ליתן על זה את הדין בבית דין של מעלה ולשלם על זה ביוקר? הוא יגיד ודאי, והמכונה תראה צודק. הוא באמת מאמין, אז למה הוא לקח? תאווה. מה, אדם שאוכל משהו לא כשר, הוא לא יודע שזה אסור? בטח שיודע, הוא מריח את הסטייק ונכשל. רואה אותו ככה עסיסי מבעבע, נכשל. רואה בחורה שאסור לו לגעת בה, נכשל. אבל אחרי שהוא עושה את העבירה, הוא לא בא ואומר, מותר, מותר. ויש כאלה שהכל מותר אצלם. הם מחליטים מה הם רוצים לעשות, והם מכשירים את השרץ. זה מותר, וזה מותר, כל עוד זה משרת את האינטרסים שלי, הכל מותר. בואו נראה כמה דוגמאות למה מדובר פה. אמרנו, אין בן דוד בעד שיחלו גסי הרוח מישראל. זה גמרא במסכת סנהדרין, צדיק ח'. שלא ינהג אדם גאווה לפני המקום, לפני השם. שכל המתגאה לפניו, מה קורה לו? מה המשך המשפט? כל המתגאה לפני השם... לא שומע. כל מה שאתם אומרים נכון. אבל מה כאן כתוב? שכל המתגאה לפניו מתבזה. גאוותנים, כל הזמן יש להם בושות. השם מגלגל שיביישו אותם כל הזמן. למה? יפה מאוד. אבל בכל זאת, תנו לי תשובה קצת יותר מפורטת. למה דווקא העונש הזה? יש עוד עונשים דרך אגב. זה אחד מהעונשים. מי שרוצה להגדיל ולהדיר את עצמו שיהיה מעל כולם, השם דואג להשפיל אותו. משפיל גאים עדי ארץ. מגביה שפלים עד מרום. זאת אומרת, אתה רוצה להיות למטה, אני מעלה אותך למעלה. אתה רוצה להיות למעלה, אני אוריד אותך בכוח למטה. איפה מצאנו דוגמה קלאסית לזה בתורה? קורח. מכל העונשים שהשם יכול היה לתת לקורח, איזה עונש הוא בחר לתת לו? בלע אותו אדמה, למה? יכל לתת לו ברק, היה במכת ברק, שורף את אותו חי. היה נופל גוש של פחם לעיני כולם ונהיה אפר. זה גם כן עונש נורא. היה יכול לתת לו כל כך הרבה עונשים אחרים, היה רץ איזה סוס, נכנס בו, נופל עליו איזה סלע על הראש. חסרים עונשים? למה דווקא זה מה? השם עושה משהו סתם? אלא אתה רוצה להיות מעל משה, ומשה מחשיב את עצמו כאפר, חייבים לשים אותך מתחת למשה, מתחת לאפר. למה אדם שמחלל שבת מקבל אונס סקילה? למה לא שריפה? גם שריפה זה חמור מאוד. למה לא סייף? למה לא חנק? למה דווקא אונס קילה? מה גורם שאדם מחלל שבת? אני לא מדבר עכשיו על אחד שנולד בקיבוץ או בסיביר. הוא לא יודע, מסכן, מה יעשה? מדובר על אחד שיודע. ההורים שלו חרדים והכל, והוא פרק עול. העונש אם בזמן סנהדרין, הוצאה להורג בסקילה. למה דווקא סקילה? עירוב ועיראו זה גם שריפה. תאמין לי שזה לא פחות. סייף, קורטים לו את הראש, זה לא עירו ועיראו, הראש שלו זרוק כמו כדורגל בחול. זה גם כן עירו ועיראו. סקילה המוות יותר קשה. גם שריפה מוות קשה מאוד. דרך אגב, יש מחלוקת, מה יותר חמור? סקילה או שריפה? להלכה סקילה זה הכי חמור. אבל שריפה זה פחות או יותר אותה רמה. אז למה דווקא זה ולא זה? התשובה היא ככה. מה הורג את האדם בזמן הסקילה? הרי מעלים אותו על גבעה, דוחפים אותו והוא נופל, בום, ומת. ברוב המקרים זה נגמר פה, הוא כבר מת. זה כמו שזרקו אותו מקומה רביעית. הוא נפל, הוא כבר גמר, נשבר לו הראש, ככה הוא שוכב, מת.
אם לא מת, אז הורגים אותו עם אבנים. אבל לפני זה, הוא כבר בדרך כלל כבר בנפילה הוא מת. איך שיוצאת לו הנשמה מהגוף, בזמן שהוא נפל, הוא יוצא החוצה, איך שהאדם יצא מעולם החומר, הוא כבר בעולם האמת בעצם. כי כשאדם הוא לא משורבד לחוקי החומר, לחוקי הטבע, הכל הוא רואה ברור. כל עוד הוא בתוך הגוף, עם יצר הרע, עם תאוות, עם כל מה שיש, התאוות מעברות את עיניו, והוא לא רואה תמיד את האמת ולהבדיל בין טוב ובין רע. ברגע שהתנתק מתאוות החומר, מיד הכל מתברר. בשנייה הראשונה, שהנשמה יוצאת מהגוף, והוא מבין מה קרה, הכל משתנה אצלו. פלא פלאים. אנשים שמתו וחזרו לחיים כבר דיווחו על זה. איכשהו כביכול מת, הוא מבין, מה הרג אותי? עולם החומר. איך עולם החומר? אני מכרתי את השם בעבור תאוות טיפשיות. בשביל מה חיללתי שבת? רציתי לפתוח את החנות כדי לעשות עוד 1,000-2,000 דולר ביום. התאוות ממון גרמה לי לשבור את חוקי השבת. למה בישלתי בשבת? תאוות אכילה. למה הדלקתי אש? תאווה, חומרית, הכל תאוות החומר. הקדוש ברוך הוא עונשיו הכל מידה כנגד מידה. מכרת אותי בעבור תאוות של חומר, החומר יהרוג אותך. איזה חוק בעולם החומר הרג אותו? חוק הגרביטציה, כוח המשיכה. העולם עצמו שאהבת כל כך ומכרת אותי בעבורו, הוא זה שהרג אותך. יד העדים תהיה בו בראשונה. עדים שבאו והעידו על פושע, אומרים, אתם אלה שתוציאו אותו להורג. למה? אני רק עד. מה, אני צריך להיות המוציא להורג? למה? למה כשבחור אמר, באים שני עדים להעיד על אדם, יד העדים תהיה בו בראשונה. למה? כדי להרתיע אנשים. יש הבדל שאתה מלשין על מישהו, ומישהו אחר יוציא אותו להורג, למרות שהוא חף מפשע, לבין זה שאתה בעצמך גם צריך להרוג אותו. להלשין עליו שמישהו אחר יהרוג אותו, אנשים מסוגלים לעשות כזו עוולה. אבל להרוג בן אדם חף מפשע, שאתה יודע שהוא חף מפשע, יותר קשה לך. דרך אגב, לא יודע אם אתם יודעים, אם אדם הרג בן אדם עם סכין, דקר אותו, איזה עונש הוא מקבל? סייף. עונש מוות בסייף. ואם הוא קשר אותו לעץ, ליד אריה שלא אכל 3 ימים, קשר אותו לעץ והלך, והאריה אכל אותו לחתיכות, איזה עונש הוא מקבל? לא מוצאים אותו להורג, סנהדרין. פה הרג אותו, פה הרג אותו. אז למה פה מוות ופה לא? כי זה לא היה ישיר. זה היה על ידי סיבה, משהו שסובב, שמשהו יהרוג אותו. סובב עליו משהו. או קשר אותו פה והדליק שם אש. האש יכולה ללכת לשם, לשם, היא באה דווקא אליו ושרפה אותו. זה לא אותו דבר. זאת אומרת, אם זה רצח ישיר, מכוחו, מכוח ידו, עונש מוות. אם זה רצח עקיף, לא ישיר, אף על פי שהוא ודאי, לא מוצאים אותו לאור. השם כבר ידאג לו, השם יטפל בו, ייתן לו את העונש שלו, אל תדאגו, אני עכשיו רוצח לכל דבר. אבל בדין לא מוצאים אותו להורג. רואים שיש קצת פחות חומרה במעשה, אף על פי שהתוצאות הן אותן תוצאות. אז בואו נחזור רגע לעניין. אז מה זה עכשיו? גסי רוח. מה הכוונה כשאומרים גסי רוח? בוא נבין מה, איך חזל מגדירים אדם כזה. אלכסנדר מוקדון, הוא היה מצביע יווני שבא לארץ ישראל אחרי שכבש את העולם, שאל לחכמי הנגב, בא לדרום, שאל את החכמים, אמר להם, מה יעביד איניש ויחיה? מה יעשה איש ויחיה? אמרו לו, ימית את עצמו. אמר להם, מה יעביד איניש וימות? מה יעשה איש וימות? אמרו לו, יחיה את עצמו.
זה מה שהחכמים ענו לו, זה גמרא מסכת תמיד, תמיד עמוד למד ב'. מה רש"י פירש? רש"י פירש, ימית הכוונה ישפיל. מה זה חיה? יגביע. מתוך כך ייתנו בו הבריות עין הרע ויקנו בו וימות. פירוש, מה יעשה אדם ויחיה? אתה רוצה לחיות בעולם הזה, לחיות, להאריך ימים? תדאג שלא תהיה על במות ובכותרות. תשפיל את עצמך, תהיה ענף, שפל ברך, שקט, לא מתרברב, לא מתגאה, לא לובש בגדים נוצצים, לא נוסע במכוניות פאר, לא, אני יודע, מסתובב עם הדברים הכי מושכים עין. כמה שפחות תגיע לתודעת הציבור, ככה הסכנה של חלמות יותר קטנה. למה? הגמרא אומרת, 99 מתים באבון עין הרע, ורק אחד מוות טבעי. קשה מאוד להבין את הגמרא הזאת, כי לכאורה היא סותרת את כל כללי היהדות. כי אחד משלושה עשר העיקרים של היהדות, שהקדוש ברוך הוא מעניש לרשעים, הוא משלם שכר לצדיקים. וכתוב, איש בחטאו יומת. אדם לא מת עבור אבון של מישהו אחר, אלא אם כן הוא גרם לו. אי אפשר שרובן יבוא ויגיד להשם, תהרוג אותי בשבילו, למרות שיש יוצאים מן הכלל. מצינו דברים כאלה, שלמשל ראיתי בספר על חייו של הרב עובדיה זצ"ל, יצאו הרבה ספרים, הרבה ספרים יצאו עליו. אחד מהספרים המעניינים זה שכתב אותו בנו הראשון לציון, הרב יצחק יוסף, והוא כתב שם מעשה שהרב עובדיה היה חולה מאוד והייתה נשקפת סכנה לחייו, ואשתו עליה השלום מרגלית התפללה להשם, תניח לו, קח אותי במקומו, ובאותה שנה היא נפטרה. והיא הייתה בריאה, לא היה איזה משהו שמסמן שהיא תלך באותה שנה. וגם לא כל כך זקנה. זאת אומרת, ייתכן מאוד שהייתה חלילה גזרה עליו להסתלק אז מן העולם, והיא באה וקיבלה על עצמה. פה אפשר לתרץ כי אשתו כגופו. אז אישה אולי כן יכולה להקריב את עצמה עבור בעלה, או גבר יכול להקריב את עצמו עבור אשתו. כי שניהם זה יחידה אחת, זה אותה נשמה שמפוצלת לשתיים. אבל שאדם זר יקריב את עצמו בשביל מישהו אחר, לא מצינו כזה דבר, למיטב ידיעתי. ואם תמצאו, יש לכל כלל יוצא מן הכלל, זה לא סתירה. למשל, הנוצרים, הגאונים, במרכאות, הם מצאו שיטה אדירה לבטל את כל העונשים שיש בתורה, כי הרי הם יודעים שהתורה מבורא עולם, אי אפשר להכחיש את מעמד הר סיני. מה עשו הנוצרים הגאונים? לא לשכוח, זה היה לפני 2000 שנה. מה הם אמרו? יושקה, הוא מקבל על עצמו את הסבל על כל החטאים שלנו. אנחנו נרביץ חטאים, והכל עובר לו לחשבון. מצאו אחלה פרייר. איזה שיטה יפה, רק מה נעשה שכתוב איש בחטאו יומת? כל אדם אחראי למעשיו. אין אחד ייקח את החטאים של האחרים. פעם היה איזה אדם אחד, היה לו טורקי. הטורקי הזה היה כל הזמן פותח את השפופרת של הטלפון, וככה עם האצבע שלו, מחייק הרבה מספרים, וכל פעם היה מתקשר לחוץ לארץ. אז היה יקר הטלפונים, בסוף החודש הבעל בית של הטורקי רואה, הגיע לו חשבון טלפון משכנתה. הוא כבר הבין שזה הטורקי, הזהיר אותו. עוד פעם אחת תיגע בטלפון, אני תולה אותך עם שני מסמרים פה על הקיר. זה היה אמריקאי אחד באמריקה. חודש נוסף עבר, עוד פעם הגיע חשבון. אומר, זהו, זה אתה גמרת אצלי. תפס את הטורקי, תפס שני מסמרים עם פטיש, תקע את הכנפיים שלו, אחד מימין, אחד משמאל, והטורקי ככה תקוע עכשיו. פתאום הטורקי רואה ממול, גם יושקה ככה תלוי על הקיר. אומר לו, תגיד, כמה שיחו, אמר לו, כמה זמן אתה פה על הקיר? יושקה אומר לו, כבר 2000 שנה. אומר לו, וואו, כמה שיחות לחוץ לארץ בטח עשית. אז 2000 שנה כבר תלוי. פעם היה איזה אחד, יהודי אחד,
אנחנו שבועיים, שלוש לפני פסח. היהודי הזה לא היה לו אוכל לפסח. הלך קצת, קיבץ נדבות, בשטיבל, בקושי קילו מצות הוא לא קונה בזה. מה עשה? אמרו לו, הולך לנוצרים, שם הם עשירים, אולי יתנו לך ככה כסף טוב. הוא מגיע לכנסייה, נכנס ככה באמצע היום, אין קול ואין עונה, דממה. הלו, הלו, יש כאן מישהו? שום דבר. כנסייה שוממת. אמר, מה אני אעשה עכשיו? באתי עד לפה. הוא מסתכל על המנורה, נברשת כזו יפה, רואה שבתוך הנברשת יש 12 מטילי זהב. ככה חתיכות זהב לקישוט. אמר, אני מוריד אחד כזה, אני מסודר לכל החיים. מה הלך? הביא סולם, טיפס, הוציא חתיכה אחת מהנברשת, הלך מחר את זה בשוק, כל הפסח אכל ושתה. טוב, פתאום חול המועד מגיע שליח מהכנסייה, נכנס לבית הכנסת, היהודים שם בתוך התפילות, פופה ככה בשולחן, מי כאן גנבת מטיל זהב מהנברשת של הכנסייה? אף אחד לא מדבר. אומר להם השליח, יש לכם 24 שעות להחזיר את החתיכת זהב, אם לא, כל היהודים בעיר הזאת קמים ומגרשים אתכם מפה. אין, לא, אתם לא לוקחים כלום איתכם. תפסידו את הבתים, את העסקים, מגלים אתכם מן העיר. ככה זה גזרה של המלך. 24 שעות. הרב כבר עמד להתעלף. מה עכשיו יעשו? אומר, רבותיי, מישהו כאן יודע מי לקח להם את החתיכת זהב? איזה אחד אומר לו, כבוד הרב, מה הבעיה? מה הלחץ? אני לקחתי. וככה אתה יושב שותק, לא אכפת לך שיזרקו את כולנו פה מהעיר. אומר לו, כבוד הרב, למה אתה לחוץ? תן לי שעתיים, אני מסדיר את העניין. הוא הלך, מגיע לכנסייה, אז כבר היה יום ראשון, ישבו שם 1,000 גויים, נכנס, אומר להם, שלום, שבוע טוב. הגויים מסתכלים, כן. אומר, אני הוא זה שלקחתי את החתיכת זהב. מסתכלים עליו, כולם כבר עומדים לשחוט אותו. מסתכל עליו הכומר וגם המלך בכנסייה. אתה זה שלקחת? טוב, איפה החזרת? אומר, לא, מכרתי את זה, והאכלתי את הילדים שלי 8 ימים עכשיו. פסח, מצות, זה, כבשים. עופות, אלה כבר עומדים, איך אומרים? האש יוקדת להם בין עיניהם. אומרים לו, אתה ככה בא ועושה מאיתנו צחוק, מתוודע לגניבה ועוד אומר לנו שמכרת וגם לא החזרת? אומר, למה אתם כועסים עליי? אני לא מבין. אני באתי לכאן לבקש מכם עזרה כי אני יהודי עני. כשהגעתי לכאן צעקתי, חיפשתי את הכומר, לא מצאתי אותו. פתאום ראיתי יושקה פה על הבמה, אומר לי, בני, בני, הסתכלתי, אמרתי לו, כן, אומר, אני אביך, תעלה על הסולם, אני מרשה לך, תיקח מכאן חתיכת זהב, תמכור אותה בשוק, תאכיל את ילדיך מצווה גדולה מאשר זה יהיה סתם פה במנורה. עליתי על הבמה, נשקתי לו את היד, אמרתי לו, thank you father, לקחתי את המטיל ועשיתי מה שהוא אמר, מה אתם רוצים? עכשיו הם מסתכלים אחד על השני, אז הכומר אומר, רק רגע רבותיי, אומר למלך, אדוני המלך, אנחנו צריכים לדבר בארבע עיניים. נכנסים שם בפינה, אומר לו הכומר למלך, אתה יודע מה עושה לנו, היהודי הזה עושה לנו פה תרגיל, הפוך על הפוך. אם אנחנו נצעק עליו, נגיד לו, למי אתה מספר סיפורים? זה היושקה, זה לא יכול לזוז, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. מה יגידו הקהל? מה אנחנו עושים פה אז, אם הוא לא יכול לזוז? חייבים להעמיד פנים שככה היה, והתחזקו כאן כל הציבור באמונה. המלך אומר לו, אתה צודק, רעיון טוב. יצאו שניהם אומרים, יהודי יקר, שימחת אותנו מאוד, thank you father, תודה שאתה כזה רחמן, ועזרת לעני הזה אף על פי שהוא יהודי, הם רוצים לשחוט אותו, אבל נתנו נאום,
והיהודי אמר תודה רבה לכם, הלך, חוזר לרב, אומר לו הכל הסתדר, אל תדאג. הבנתם? וילכו אחרי ההבל ויהבל. טוב, אז אומר, אז שואלים פה, מה יעשה אדם כדי שיחיה, ישפיל את עצמו? למה? העין הרעה פוגעת באנשים. אז השאלה היא מה? אדם מת בגלל שהוא רשע, או מת בגלל שמישהו קינה בו? זה צדק? מה, עכשיו אדם הוא מוצלח, ומישהו מקנה בו עושה לו עין הרע, ובגלל זה הוא מת. ומה עם כל המצוות? מה זה? אז אחד שסגר את עצמו בתוך קופסה, ואף אחד לא ראה אותו, אף על פי שעושה עבירות בתוך הקופסה, כיוון שאף אחד לא רואה אותו, אז הוא לא ימות, כי אין עין הרע. והשני שהוא צדיק, שעושה דברים בפומבי, מישהו קינה בו, עשה לו עין הרע, מת. זה צדק? אלא מה? מה שכתוב כאן הוא, שאף על פי שאדם עושה עבירה שמגיע לו עליה מוות, השם לא ממהר להוציא אותו להורג. לפעמים מחכה 30, 40, 50 שנה גם. מתי השם מוציא את האדם הזה להורג? שאין כרגע יותר ערך אפיים איתו. אין ערך אפיים. נגמר הערך אפיים. ערך אפיים זה הכוונה, הקדוש ברוך הוא תולה את העונש בהולד, ככה זה עומד תלוי בין שמיים לארץ, ועוד, וחולפים להם ימים וחודשים ושנים, ועדיין הוא לא מיישם בו את העונש. לא מיישם. עד שאין יותר סבלנות, בום בום בום, והכל נגמר. מתחילים ללחות עליו המכות, ימין שמאל, ימין שמאל, שבוע שבועיים, הכל נגמר. למה? יש כמה סיבות לזה. סיבה אחת, כתוב שהקדיש את השאה. מה זה הקדיש את השאה? הנה יש לנו כאן כוס. העבירות של האדם, תדמיינו עכשיו שלכל אדם יש כוס בשמיים. התחלת מגיל בר מצווה לעשות עבירות. כל העבירה שאתה עושה, נכנסים כמה טיפות של בתוך הכוס. טיפה ועוד טיפה ועוד טיפה. לאט לאט זה עולה, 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 עולה. מה יקרה שזה יגיע לסוף? זה אמור להישפך החוצה, רק אין לאן. זה נקרא הקדיש את השאה. הגיע עד למעלה, החבית שלך בשמיים התמלאה, הקדוש ברוך הוא מוציא את האדם מן העולם. איך מורידים את המפלס של החבית שלך בשמיים של העבירות? וידוי, צדקה, תשובה, יום כיפור, חרטה, בושה, שוב פעם צדקה, חסד. כל פעם שאתה עושה גם דברים כנגד, אז המדד שלך בכוס עולה, יורד, עולה, יורד, עולה, יורד, לפעמים יורד הרבה, יום כיפור, עולה עוד פעם. כל עוד לא עלה עד למעלה, אתה עוד חי. הגיע לקצה, נגמר הסיפור. הקדוש ברוך הוא גזר עליו, לא עלינו, עונש מוות. זו אפשרות אחת. אפשרות השנייה, עין הרע. מה זה עין הרע? אם לא עין הרע, לא הגיע לו עדיין למות. העין הרע זה כאילו שנכנס לבית המשפט עד עוין. ואומר לשופט ולתובע, יש לי תלונות נגד הנאשם. ומוסיף אש למדורה. הנאשם הוא נאשם גם בלי העד הזה. אבל העד הזה גמר את הסיפור. אמר עליו כמה דברים, כתרג עליו, השופט חתם את הדין. מה הפירוש? איך שבן אדם מקנה בך? הוא בא אומר לאשתו, שמעת איזה אוטו האיציק הזה קנה? לא מתבייש. איזה זכות יש לו לקנות כזה אוטו, רשע כזה? למה רשע? למה? משה, למה הוא רשע איציק? מה, שכחת שהוא עשה ככה, ושכחת איך הוא דיבר עם ההוא, ושכחת מה הוא עשה באותה שנה, ובביזנס שלו מה הוא עושה לאנשים? הוא מתחיל לקטרג עליו. ואז השטן לוקח מהר את הכתרוג הזה, ועולה לקדוש ברוך הוא אומר, תראה, הנה, אני אומר לך, אנשים מעידים עליו גם, תשמע, תראה, מיד נופלת עליו מידת הדין. זה לא שהוא לא היה חייב, הוא גם לפני זה היה חייב. השם צריך שמישהו יקטרג עליו כדי לדעת האמת? אלא, עכשיו נוסף עליך כתרוג, השטן לוקח את הכתרוג הזה ועושה לך נזק. לכן, אל תתבלט. אף אחד לא ידבר עליך רחוק מעיני הציבור. כמה שיותר רחוק, כמה שפחות אתה נותן להם סיבות לקטרג עליך, יותר טוב. זה
זה מדובר באנשים שאינם אנשי ציבור. מישהו בן אדם ציבורי, אין, אי אפשר להתחבא. אתה כל היום בכותרות. זה משהו אחר. אבל אדם פשוט, פועל פשוט, תלמיד ישיבה פשוט, כל אדם בתחום שלו, מה יש לו להתבלט? מלבד המשפחה הקרובה שלו, כמה חברים יש לו, נגמר הסיפור. מה הוא צריך להיות בכותרות, מה הוא צריך להגיב, מה הוא צריך ללכת לתוכניות טלוויזיה, להיות בשעשורון הזה, להיות בתוכנית הזאת, להיות בתחרות זמרים, כל אחד רוצה להתבלט, להיות גאפתן, להשוויץ. יש כאלה בתוך בית הכנסת. השם נתן להם קול יפה, או שהם מדמיינים שיש להם קול יפה, דוחפים את עצמם בכוח לבמה. הגבאי מסכן, יש לו חור בראש מהם כבר. אבי, אבי, תן לי להתפלט, תן לי, הוא לא רוצה שהוא יהיה חזן, אבל הוא לא מוותר. פעם זה אחד, חזן, בא לאמריקה, רצה להתקבל להיות חזן בבית כנסת מפואר. אתם יודעים, שם גרים החלבים, הסורים, יש להם בתי כנסת 12, 15, 20, 30, 40 מיליון דולר כל בית כנסת. כמו בית המקדש, שיא הפאר. וממילא זה קהילה של אנשים מאוד עשירים. גם אשכנזים לא חסר להם ברוך השם, אבל אצלם זה עשירי תבל, לא סתם. אז כשחזן מקבל שם תפקיד, זה לא יכול להיות סתם חזן. יש להם את החזנים הכי מדהימים בעולם. זה בית כנסת ליד בית כנסת. אתה נכנס לשם, הנשמה שלך יוצאת מהגוף, מהקולות שלהם. איך הם שרים, איך הם מתפללים, זה משהו משגע. מומחים. אז כל חזן שם מרוויח 200 אלף דולר לשנה, משכורת בסיסית, פלוס כל ההטבות. מלמד ילדים לבר מצווה, עוד 2,000 דולר. עשה איזה ברית מילה, עוד 2,000 דולר. שר בחופה, איזה שיר שניים, עוד 1,000 דולר. בקיצור, מגיע לחצי מיליון בשנה, בלי עין הרע. אז החזן שם מרוויח פי 10 מראש הממשלה פה בארץ. על הנייר לפחות. אז אחד רצה להתקבל שם להיות חזן. הוא בא לגבאי, אז הגבאי אומר לו, תנסה אותי. אומר לו, יאללה, תעלה, תתפלל. אז החזן עלה למנחה, ככה נתן להם קצת מהוואלי, נגמרה התפילה, הוא בא לחזן, נו, אהבת? אומר לו, הגבאי, אהבתי. אומר לו, איזה קטע הכי הרבה אהבת בתפילה? אומר לו, תפילת ה-18 בלחש. עדיף שתשתוק ותברח מפה. טוב, ידוע מאמר חז"ל המפורסם שאין אדם שלא יודע אותו, הקנאה והתאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. איזה עולם? עולם הזה או עולם הבא? על מה מדובר פה? בטוחים שמעולם הבא? דברים שגורמים לו בסופיות, בושיע לעשות דברים גרועים, גם התאווה. אשריך צדיק. ראיתם איזו תשובה יפה, מנומקת, כמו שצריך, צודק. מימי לקנאה גורמת לו, כמו שאמר החכם, הקנאה גורמת לו, היא מעבירה אותו על דעתו, והוא מתחיל להזיק למתחרה שלו. מלא לשון הרע, רכילות, הוצאת שם רע, אלימות, כללות, ניבול פה. כל מיני פעולות, עד שזה מגיע לגניבה ולהצתה ולתלונות במשטרה, והוא נהיה מוסר, והוא כבר לא מצטרף למניין, וכל זה מה גרם? קנאה. כל שני וחמישי ממציאה לו סיפור חדש. איבד את העולם הזה וגם את העולם הבא. למה העולם הזה? בסדר, אז הוא עשה פעולות בעולם הזה מתוך הקנאה שגרמו לו לאבד את העולם הבא. אבל למה גם העולם הזה? הוא עדיין נוסע ב-BMW יפה, לא? אלא מה, פה הוא סובל כבר. אפילו שהוא כביכול עושה פעולות נקם, זה רק מרגיע אותו לכמה דקות. נקמת באויב שלך, נגרם לו איזה נזק של שעה, שעתיים, קצת נרגע לך האש, מיד מתחדשת בך האש. למה? כי השטן, יש לו שיטה. מה השיטה של השטן? לפתח, חטאת רובץ. ליצר הרע הגמרא אומרת יש שבע שמות. אחד השמות שלו זה חטאת. לפתח, איך שאדם פתח פתח,
עבירה קטנה, מילה לשון הרע, פעולה לא זה, משהו שהוא לא בסדר, מיד נכנס בו היצר הרע ומתחיל להפיל אותו. כשאדם רצח את חברו זה לא התחיל ביום אחד רצח. בהתחלה מילה, אחר כך ישב לו בכיסא, אחר כך הוא קיבל קידום, בהתחלה נתן לו אגרוף, אחר כך כללה, אחר כך הלשין עליו, אחר כך גנב לו את המחשב, אחר כך התלונן עליו במשטרה, נעצר ל-48 שעות, השתחרר עד ששמעת הכניס לו סכין בלב. הסכין בלב זה תוצאה של הקינה הראשונה לפני שנה. מה גרם שכל פעם הוא החמיר את מצבו? זה החטאת, היצר הרע שמדליק אותו מבפנים. זאת אומרת, אם הוא לא פותח פתח ליצר הרע, הוא לא מדרדר לאן שידרדר. טוב, זה ברור. מה עם התאווה? תאווה. יש אדם בעולם שאין לו תאווה? מי יכול להגיד שאין לו תאווה? יש, הכרתם מישהו בהיסטוריה שלא היה לו תאוות? יש אדם שאין לו תאוות אוכל? כמובן שיש בזה דרגות. יש אדם אוכל קצת, שולט בעצמו. יש אדם כל היום מבלע. הוא כבר לא הולך, הוא מזמן מתגלגל. הוא אומר לאשתו, האוטובוס מתקרב, תתחפי. הוא כוח מתגלגל תוך שנייה, הוא מגיע לאוטובוס. למה? הוא כל היום מבלע. לא יכול לשלוט בעצמו. דרך אגב, גם אסור לדון אנשים כאלה. לפעמים אתה אומר, איך הבן אדם הזה כל היום אוכל? מה הולך איתו זה? עוד סנדוויץ' ועוד אחד. תירגע, אחד מספיק. עוד אחד, ותביא כינוח. יש איזה אחד, הוא הזמין אותו לסעודה, גמר להם את כל השולחן. אז אחד אמר לו, תשמע, נשארו עוד כמה דברים שלא גמרת. לך פה לשירותים, תכניס אצבע בגרון, תקי, תפנה מקום לעוד ותגמור את מה שנשאר. הוא אומר לו, טיפש, אם היה לי אצבע, אם היה לי מקום להכניס אצבע, הייתי אוכל גם את המלפפון חמוץ הזה פה. כבר לא נשאר איפה להכניס. אין מקום לאצבע, האוכל הגיע עד לפה. זאת אומרת, הבן אדם יש לו חולשה שהיא תאוות אכילה. חברו, יש לו תאוות, תאוות נשים. השלישי, תאוות ממון. הרביעי, תאווה של ספורט. החמישי, תאוות כבוד. רוצה להיות זמר. כל תחרות הוא מופיע. למה? שישמעו את הקול שלו. ראיתם חזן מעולל שיורד מהבמה ואומרים לו כולם חזק וברוך, חזק וברוך, איך החזה שלו מתנפח? בזמן שהוא היה על הדוכן, איך שהוא צועק, גדל, 500 הרהורים עוברים לו בראש. מה יגיד משה, מה יגיד יצחק, בוא נראה אם הקנאי הזה עוד פעם יהיה לו מה להגיד. איזה תפילה, השם ירחם. אם הקהל היה רואה על מסך מה עובר לחזן בראש, את הביצים היו מעיפים עליו. רק יש בעיה אחת, לא היה מי שיחליף אותו, כי כל מי שיחליף אותו, אותו דבר. פעם היה דין, תשמעו טוב, הנה ניתן לכם דוגמה שההלכה משתנה בהתאם לירידת הדורות. בדרך כלל אסור לשנות הלכות, נכון? פעם אדם היה מתפלל, הוא מגיע עד ברוך אתה השם האל הקדוש, אם מילה או שניים הוא לא כיוון, צריך לחזור לראש ולהתפלל מחדש. לפחות בשלוש ברכות הראשונות, הוא חייב לכוון מן הדין כל מילה, אם לא, חייב להתחיל את התפילה מההתחלה. למה היום לא עושים את זה? כי אם בן אדם יבוא להתפלל מנחה, הוא יישאר שם עד יום החתונה שלו. מהבר מצווה עד החתונה ויחזור. השם שפתי תפתח, השם שפתי תפתח, השם שפתי תפתח, עד גיל 22. למה? תן לו 70,000 ניסיונות, פעם אחת הוא לא יכוון. למה? כי הראש רקוב מלא בזבל. מלא בטלוויזיה, יאללה ביתר, יאללה הוא מפצח גרעינים, הוא קופץ על הגדר כמו בבון, הדוגמנית ההיא תמעל אותה עיניים, והשקרן הכתב הזה כל היום זורק עלילות על אנשים, ואחר כך ראה איזה אופרת סבון בספרדית, איך הספרדיה הזאת בוכה. דיוס. בסוף עוד הוא בא לבית הכנסת ורוצה שיוכל לכוון בתפילה. איך שאישים התחיל השם שפתיים תפתח, השטן מכניס לו את הביתה של מלמיליאן. השם שפתיים תפתח, יאללה אורי, תרים.
עכשיו היא התחיל, ברוך אתה השם, בא להגיד הקל הקדוש, קפצה לו הדוגמנית ששרה עכשיו בטלוויזיה. מגיע לשם, אתם יודעים, הקטע הכי מצחיק בתפילה, שהוא בעצם הקטע הכי עצוב, איך התפילה נגמרת? לפני שאומרים עושה שלום במרומיו, מה אומרים? יהיו לרצון נמרי פי והגיון ליבי לפניך. מה פירוש המשפט הזה? יהיו לרצון נמרי פי, מה שעכשיו אמרתי, יקובלו אצלך ברצון. קבל את זה ברצון, בשמחה, באהבה, כי יש לך את האהבה לתפילה שלי, תקבל את זה בכיף. והגיון זה מה שהגיתי במחשבה, הגיון ליבי. ליבי זה הכוונה מחשבה, כל מקום שכתוב חכם לב, הכוונה יש לו שכל, כן? והגיון ליבי, הרהורי הלב שלי, כל מה שהרהרתי גם בתפילה וכל מה שאמרתי, הכל יקובל אצלך ברצון. מילא מה שאמרתי, אני קורא כמו טורקי מהספר, בסדר? אז אמרתי את דברי חז"ל, אנשי הכנסת הגדולה. אבל מה זה והגיון ליבי לפניך? הרי 5 דקות שעמדת מול השם בתפילה, 700 שטויות חשבת. יש דבר, חשבת על העבודה, על הקליינט, על מוחמד שעוד מעט בא לעשות לך איזה עבודת חשמל בבית, על השכן שהצדן אותך לפני דקה, אשתך, וואי, איזה נודניקית זאת, עוד פעם עכשיו, עוד פעם הטלפון צלצל, מי יודע מה היא רוצה באמצע התפילה, כולו בוער באש, ויש לו עוד מעט עכשיו איזו פגישה חשובה, במשך התפילה הוא חשב על 70 דברים שונים, חזר על אותה ברכה 4 פעמים, כי הוא כבר לא זוכר איפה הוא היה, בסוף הוא אומר להשם, תקבל את כל המחשבות שלי ברצון. יא אבל, זה מה שחסר, שהשם יקבל את המחשבות שלך, עדיף שלא ייקח אותם. שתגיד רק, יהיו לרצון אמרי פי לפניך. אל תגיד והגיון ליבי. למה בדור הזה הגיון ליבי זה רק צרות. אלא אם כן, אתה איזה חכם בן ציון אבא שאול זצ"ל, טוב. הוא, ההגיון ליבו, הוא נקי וטהור וקדוש. או הרב עובדיה או כל שאר הגדולים, בסדר, אבל אנחנו, מה אנחנו אומרים להשם? והגיון ליבי. אם היה מותר לשנות בסידור, אני הייתי או שמוחק את ההגיון ליבי, או שכותב הגיון ליבי הכשר. רק מה שכשר, מה שחשבתי על קדושה, אדון הכל היה עובד ויהיה, תקיף ביכולת ובעל הכוחות כולם, כמה גדול השם, אש אוכלה, מי כמוך השם, כמה אני חייב לך, איזה אדיר אתה. אם אני חושב ככה בתפילה, קבל את זה, בטח קבל. אם אתה חושב על השחקן ועל ההיא ועל ההוא, זה מה שאתה רוצה שהשם יקבל יחד עם התפילה? נהיה לך סלט יווני. בכל מכל כל. בקיצור רבותיי, הקינה, התאווה והכבוד מוציאים את האדם מן העולם. זה אבות דלת. מה זה הכבוד? פרש התוספות יום טוב, פרשן חשוב מאוד, הוא, הכבוד הוא סיבת שנאת הבריות, שאין שנוי לבריות כמו הרודף אחר הכבוד. אני אשאל אתכם שאלה, אדם שרודף כבוד, יש מישהו שסובל אותו? אף אחד לא רוצה להיות בחברתו. אפילו אשתו אחרי תקופה שהיא למדה להכיר אותו, כבר נגאלת ממנו. כל מקום הוא צועק, כל מקום הוא מדבר בקול רם, כל מקום הוא מתפרץ לדברי הדרשן, כל מריבה הוא ישר עושה מהומות בגלל שפגעו לו בכבוד. אז זה כבר לא נעים לה ללכת בחברתו, מתחילה להמציא תירוצים, לא נעים לה שיש לה כזה בעל, מה? כל מקום, במשחק הוא רב עם כולם, הולך למשחק כדורגל, תמיד הוא מרב, היה גול, לא היה גול, הכל אצלו כבוד. הושיבו אותו בחתונה עם הגב לתזמורת, מחק 2 אפסים מהצ'ק. למה? היה 1,000 שקלים, ראה שהושיבו אותו בפינה, הפך את זה 10 שקלים. למה, משה, אל תעשה בושות. החצוף הזה מושיב אותי עם הגב ככה בפינה, כמו כלב, 20 שנה לא מדבר עם אחיו. שנאה, הבני דודים שונאים אחד את השני, הגיסות שונאות אחד את השני, כבר הסגירו אחד את השני למשטרה 20 פעם, רלשנות, מס הכנסה, בסוף מגיעים לשמיים, ראובן ושמעון, 2 אחים, מראים לראובן את כל מעלליו, מראים לשמעון את כל מעלליו,
ואז הקדוש ברוך הוא אומר להם, רבותיי, תגידו לי בבקשה אם אתם זוכרים איך התחילה המחלוקת ביניכם. אבל לא לשכוח, שם זה עולם האמת. פה השטן מעבר אותך. שם אין שטן. פתאום שאתה צריך לענות להשם, השם בא לקין, איה אבל אחיך. מה אתה שואל? מה, אתה לא יודע? בטח שהשם יודע, מה? אלא זה דרכו של השם, לפתוח במסע ומתן עם האדם. איפה אבל? לראות אם הוא מתוודה, מודה. מודה ועוזב ירוחם, זה דבר גדול מאוד. אם הוא היה עונה מיד, טעיתי, נתתי לו אגרוף, מכה עם אבן על הראש, הרקתי אותו. נראה לי שהוא כבר לא יקום. משהו שם קרה, הוא הרי לא ראה בחיים שלו אדם מת. זה היה הרצח הראשון בעולם. מילא, אדם ראה מישהו לקח גרזן, הכניס למישהו בראש, הוא כבר מת, הוא לא יקום, אז כבר הוא מבין. יש מציאות שאדם ישן לתמיד. שהוא יעשה את זה, הוא לא יכול להגיד לא ידעתי, אבל קין יכול היה להגיד להשם, מאיפה אני אמור לדעת שאם אני נותן לו סלע על הראש, הוא הולך לישון ולא יקום יותר? נכון או לא? אז קין מה אמר? מה, אני שומר ראש שלו? שומר אחי אנוכי? חוצפה, מה זה? אז בגלל זה הוא סבל. אם קין לא היה אומר כזה דבר, אם קין היה אומר, נראה לי שעשיתי דבר לא בסדר, תסלח לי, תחזיר אותו, תעשה משהו, כבר עונשו היה פחות. אז אני שואל שאלה, אדם רודף כבוד, יש מי שסובל אותו, התשובה היא ודאי שלא, שנוי על הבריות, שאף על פי שיכבדו למראה עיניו, מינימוס, שב אדוני, רגע אדוני, בסדר אדוני, אל תדאג אדוני, מה אדוני? אבל אתם יודעים, צביעות, נימוס. הנה בקרבם ישימו עורבם ויחד והתלחשו עליו וישנאו. התאחדו כולם לסנות אותו. ובמדרש שמואל כתב שמן הכבוד נמשך שישנא לבריות. מה הפירוש? תנסו להסביר לי את המשפט הזה. מן הכבוד נמשך שישנא לבריות. מה הוא אומר? זה אמרנו קודם. זה הפירוש של תוספות יום טוב. עכשיו יש פירוש אחר. שמי שרודף כבוד, אני קורא לכם שוב את המשפט. אומר ככה. כתב שמן הכבוד נמשך שישנא לבריות. מי ישנא את מי? הרודף כבוד שונא את כל מי שמסביבו. למה? כי כל אחד נהפך לאויב שלו. אחד שלא השתחווה לו. ראיתם את מרדכי? אמן עובר, מרדכי לא פגע בו, אבל לא השתחווה. מיד פגע בו בכבוד, הוא מיד שונא אותו, מוכן להרוג את כל העם היהודי, בגלל שאחד שלא משתחווה. אבל לא בא ירק עליו, לא בעט בו, לא זרק עליו גללים על הראש. סך הכל לא השתחווה לו. לא נתן לו את הכבוד שהוא מצפה, הוא נהיה שונא שלו מיד. מי שלא רודף כבוד, הוא לא יודע על מה אני מדבר. מי כזה מטומטם שלא השתחוו לו, אז הוא מוכן להרוג אנשים בגלל זה. אבל מי שהוא רודף כבוד, הוא יודע בדיוק על מה אני מדבר. קצת פגעו לו באגו, הוא מוכן לשרוף חצי עולם. לא אכפת לו שמאה אלף יהודים ירדו מן הדת, העיקר שאף אחד לא יעיז להגיד עליו משהו. ולפגוע לו בכבוד. 100,000 יהודים ימותו חילונים בגללך. שקט, שתוק! אין כזה דבר. אני עד הסוף ישמיד את כולם בעבור הכבוד שלי. זה בן אדם רודף כבוד. גם אם היה צודק, תשתוק, המטרה מקדשת את האמצעים. עכשיו אנחנו בזמן מלחמה. אותם אנשים שאתה נלחם בהם, הם מחזירים אנשים, מצילים אותם יום יום. שתוק! תגיע לבית דין של מעלה, תשטח את טענותיך. בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא דן את כולם בסוף, אף אחד לא יברח מהשם. אבל כרגע עכשיו יש מטרה שהיא בעד עם ישראל, שקט, תעביר על כבודך. כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו. אז יש כאלה שככה יעשו. למשל, אתן לכם דוגמה, היה שדה חמד, ענק, מהענקים הכי גדולים שהיו. אחד הרבנים הגדולים בדורות. הוא היה תלמיד בינוני
ועמדת בישיבה, ככה הוא מעיד על עצמו. יום אחד היה לו אויב שכינה בו ושנה אותו בישיבה, והייתה שם איזה פאטמה משרתת שמנקה שם את הישיבה. אותו אויב שיחד את פאטמה לבוא ולהגיד בישיבה שחיסקי המדיני לימים השדה חמד התעסק איתה. חיסקי המדיני התעסק איתי. בושה גדולה בישיבה, בושה גדולה. מה זה, תלמיד ישיבה מתעסק עם הערבייה המנקה? איזה חילול השם, כולם מדברים, איך זה ייתכן? הראש ישיבה אמר לו, שמע, אין ברירה, תעזוב את הישיבה, אפילו שאני יודע שאתה נחף מפשע וזה לא קרה, אני יודע שזה עלילה, אני דן אותך לקף זכות, אבל עדיף שלא תהיה פה, כי החילול השם הזה לא ייגמר. תעביר על מידותיך ותעזוב את העיר, שהלשון הרע יפסיק. מיד הוא הסכים, אמר לו, כן, כבוד הרב, לקח את הדברים שלו המסכן ועזב את העיר. הלך לעיר שאף אחד לא מכיר אותו שם, אז לא היה כמו היום אינטרנט, כל מקום יודעים עליך הכל. הגיע לעיר סמוכה, ולא ידעו מי הוא, התערבב שם, טוב. לימים הערבייה הזאת הרגישה איסורי מצפון, התחילה לברר איפה הוא הלך, אמרו לה איפה הכתובת שלו, הגיע לשם דווקא לו בדלת, מעשה שהיה. פתח את הדלת, רואה את השד משחת הזאת הופיע. מה עכשיו? אומר לה, באתי לבקש מכבודו מחילה. חטאתי, אביתי, פשעתי, הייתי צריכה את הכסף, הוא לחץ עליה, הוא איים עליי, אמר לי שהוא יגרום לפיתוריי. טוב, יש לה קייס. אמר לה, טוב, אז מה את רוצה עכשיו? קודם כל אני רוצה לבקש לך מחילה, ואני רוצה שתמחל לי, ואני מוכנה לבוא ולהתוודות לפני כל הישיבה ולספר מה קרה, ולנקות אותך מכל חשד. אז הוא שמח מאוד, סוף האמת תמיד לצאת לאור, סוף האמת לצאת לאור. התחיל מהר להרוס את הדברים שלו, היא אמרה לו, אני רק רוצה שתבקש מהראש ישיבה לא לפטר אותי. תסביר לו שהייתי תחת לחץ, פחדתי מההוא, הוא הרס את הדברים שלו, סוף סוף הוא יוכל לחזור לישיבה. איך שהוא עמד לצאת, הוא התחיל לחשוב, רגע, רגע, אני מת לחזור לישיבה, נמאס לי להיות זאב בודד פה, בלי חברים, בלי חברותה, בלי כלום, בלי רבנים. מצד שני, אם אני עכשיו חוזר לישיבה, אף על פי שיש לי את כל הזכות, מעולם לא חטאתי, מה יקרה בישיבה שהפאטמה הזאת תעמוד מול 300 תלמידים, ותצביע על אותו אחד ותגיד, זה שיחד אותי ואליל עליי עלילות. אליל עליו עלילות. עוד פעם שבועיים יהיה חילול השם בכל העיר, על הפושע הזה. אז נכון, אני ארוויח מזה, אבל מי יפסיד מזה? הקדוש ברוך הוא, זה צער ענק בשבילו. זה ביזיון לדעת, ביזיון לישיבה, ביזיון לתורה. מה יגידו עמי ארצות? אלה התלמידי חכמים, אלה הרבנים שלנו, ככה הם מתנהגים. מה יגידו העם? יתרחקו מהדעת, ירדו מן הדרך. ויש הרבה אנשים שמחפשים בנרות סיבה לרדת מן הדרך. מחפשים, כל הזמן. פעם היה איזה אחד, אני הלכתי לשבתון יום שישי בערב, היה איזה מקום שמגישים סעודה ל-100 ישראלים חילונים וחילוניות. והזמינו אותי שם לשבת, שאני אבוא לדרוש להם, טוב. היה שם איזה הורוויץ אחד, ישראלי אחד, הורוויץ, זה השם משפחה שלו, הורוויץ. והוא היה, איך אומרים בארץ? חכמולוג. אתם יודעים מה זה חכמולוג? חושב שהוא חכם. הוא במקרה גם כן חכם, אבל הוא גם חכמולוג על הדרך. אומר לי, אני יש לי קושייה אליך. אתה הרגע הוכחת לי, שאת התורה שלנו, אדם בשר ודם מהעולם הזה לא יכול היה לכתוב. אני מודה, הוכחת לי. חשבתי שבאמת זה ספר שאנשים כתבו, עכשיו שמעתי את השעתיים דרשה שלך, ברור לי לחלוטין שאת התורה הזאת לא כתב בן אדם. אי אפשר, בן אדם אין לו את היכולת הזאת. אבל אני אגיד לך מי כן כתב את התורה. אמרתי לו, מי? אומר לי יצור מהחלל החיצון. אבם. איזה יצור מכוכב אחר. הם מתקדמים מעלינו באלפי שנים, אותו כוכב, אותם יצורים,
והוא כנראה יש לו כוחות שלנו אין, והוא בר העולם. חכמולוג או לא, מה אתם אומרים? מה הייתם עונים לו? מה אתה ענה לאחד כזה עכשיו? הרי למה הוא ממציא עכשיו את הצ'יזבט הזה? כי מצד אחד להגיד שהתורה היא לא אמת הוא לא יכול, יצחקו עליו, כי נגד הראיות אי אפשר להתלונן, כן? מצד שני הוא גם להיות דתי הוא לא מעוניין, אז הוא מחפש דרך החוצה. אז המציא לנו סיפור על האבם מכוכב החיצון. מה אתה עונה לאחד כזה? נו, בוא נשמע אתכם. הצלת את המצב. זה בדיוק מה שאמרתי לו. אמרתי לו, אתה יודע מה? אין בעיה, אני מסכים איתך. אז למה אתה לא שומע בקול האבם? אתה רואה שהוא כל יכול, לא? ברא כזה עולם, שולט מי יחיה מי ימות, מי יהיה חולה, מי יהיה בריא, מי יהיה לו מה לאכול, מי ימות ברעב. הכל הוא שולט. והזהיר אותנו בתורה כל כך הרבה אזהרות, תיזהר לא להתעסק איתי. למה אתה מורד בו באבם הזה? הוא קיבל את שוק חייו. הסתכל עליי, אומר לי, וואו, התקלת אותי. לתשובה כזאת לא ציפיתי. מוצאי שבת העליתי אותו לישיבה, בסוף התברר שזה נכד של השלה הקדוש. אורביץ, לפני 500 שנה בצפת. נכנס לישיבה, 3 שנים הוא בישיבה, יום אחד מטלפן הטלפון שלי. ועוד הרב, יש לי קושייה, אם אין לך עליה תשובה, היום אני עוזב את הישיבה. נכנסתי ללחץ. אמר לי, פינגווין, פינגווין, הוא גם כן, יש 4 בהמות בתורה, שהתורה אומרת או שמעלות גרה או שמפריסות פרסה. פינגווין זה החיה החמישית. ואתה תמיד אמרת בסרט שלך שאם נמצא חיה חמישית שהיא יוצאת דופן, כל התורה נופלת. הנה פינגווין, תבדוק. מזל שלי, כמה ימים לפני זה מישהו אחר שאל אותי על הפינגווין, בדקתי, למדתי על הפינגווין. ראיתי הכל שטויות. מה, שלפתי לו תשובה, הוא קיבל אלם. אומר, איזה בעשה, אני צריך להישאר עוד 3 שנים עכשיו בישיבה בגללך. זאת אומרת, הבן אדם מחפש סיבה לברוח. זה היצר הרע, אין מה לעשות. רק תן לו סיבה. אז אם עכשיו השדה חמד יחזור לישיבה, וכולם יגידו, היית, זה בן אדם תלמיד ישיבה, הולך, שולח בחורה להעליל עליו עלילות, זה רוצח, זה איזה מין תלמיד ישיבה זה? מה הוא אמר? אני אסבול כל החיים ואני לא אצייר את השם. כבודי, שמי הטוב נהרס, רמסו אותי, גירשו אותי, לקחו לי כל מה שבניתי, אני אשתוק. העיקר לא לפגוע בהשם. הוא אמר, הוא מעיד, רבותיי, לא סיפורי עליבאבא, הוא מעיד בספרו. עד לאותו יום הייתי תלמיד בינוני מינוס. כלום, שום דבר לא מתבלט. כל דבר היה קשה לי להבין. הקדוש ברוך הוא באותו יום פתח לי את המוח, כאילו החליף לי את המוח. כל מה שלמדתי מרגע זה והלאה, גדלתי עד שנהייתי אחד מגדולי ישראל בכל הדורות. הרוויח או הפסיד, היום כבר אף אחד לא חושד בו שהוא הלך עם פאטמה. האמת בכל זאת יצא לאור. והוא נהיה אחד, עכשיו כתוב כל רב שמצטטים אותו, שפתיו דובבות בקבר. כמובן שלא מדובר על השפתיים האלה, שפתיו דובבות בקבר, כי כבר בקבר לא נשאר הרבה, כן? מה זה שפתיו דובבות בקבר? בכל אדם שקוברים את גופתו, בגופה, בקבר יש חלק אחד מהנשמה שנשאר בקבר לעולם. זאת אומרת, הנשמה עולה לשמיים, יכול להיות שהיא גם תחזור בגלגול, יכול להיות שהיא ילך לגיהנום. חלק אחד נשאר בקבר. זה החלק הזה. ולכן הולכים גם לקברות צדיקים, כי אם לא נשאר כלום בקבר, חוץ מגוש וקצת עצמות, למי אתה מדבר? לקיר? למה באת עד לפה? מה, אתה מדבר לסלעים?
למה אתה מדבר? אתה רוצה להגיד לצדיק שקבור פה, תשתדל בעדי בשמיים, תבקש מהשם רחמים, זכות הצדיק של פה תעזור לי בשמיים. בשביל זה צריך לנסוע עד לקבר שלו? אתה יכול להגיד את זה גם בבית הכנסת פה, מה אתה צריך ללכת עד לקבר? מה, השם לא יודע איפה הוא קבור? אלא שבאים אל הקבר, כביכול הרוח, חלק מהרוח של אותו בן אדם נשארת שם, כאילו שאתה מדבר איתו עכשיו, שומע את דבריך, ואז הוא יכול לעמוד בעדך להיות מליץ יושר. זהו, זה כל הסוד פה. דבר נוסף, השאלה שאנחנו צריכים לשאול למסקנה, איזה משני הפירושים נכון? אחד שהוא רודף כבוד, כולם שונאים אותו, או הוא שונא את כולם? ודאי ששניהם אמת. שניהם 100% אמת. כולם שונאים אותו, והוא שונא את כולם. יש ביניהם קצר. למה אתה שונא אותו? שונא אותו. פעם איזו אישה אחת, כל יום מתלוננת על מישהו. מתלוננת. בסך הכל, היא חרדית, הכל. אבל כל הזמן מתלוננת, מתלוננת, מתלוננת. יום אחד היא באה, מספרת לי, אומרת לי, תראה, אני שנים רק מתלוננת. זה בעלי, הבנים, הילדים, השכנים, הרב, על כולם אני מתלוננת. יום אחד הבן שלה שאל אותה, אמא, יש מישהו בעולם שאת סובלת אותו? ילד בן 18-19. אמר לה, אמא, תחשבי רגע, את יכולה להגיד שם אחד של מישהו שאת סובלת אותו? היא מספרת בעצמה את הסיפור. אז היא חשבה, מה, הגזמת? בטח. הרי את אבא שלך, אומרת, אבל על אבא את מתלוננת כל הזמן. את אחי משה, מה, 100 פעמים התלוננת עליו. אבא שלי עליו השלום הצדיק, מה, על אבא שלך גם כל הזמן התלוננת. כבוד הרב, על הרב הכי הרבה את מתלוננת. אותך, אני, אם אוהבים כמוך, לא צריכים אויבים. קיצור, כל מה שהיא אמרה, מיד הוא הזכיר למה היא אמרה נגדם. אז היא אמרה, אז נפל לי האסימון. לא ראיתי את זה, שנים. פתאום הבנתי, באמת, אני לא סובל את אף בן הרב, לכולם יש לי תלונות. למה? כגודל הציפיות, כך גודל האכזבות. אדם מפתח ציפיות, הוא יעשה בשבילי, הוא חייב לי, הוא זה, מה, הוא בן דוד שלי, הוא דוד שלי, הוא עשיר, איזה מין דוד זה? למה הוא לא קונה לי בית? דוד שלך, מה, הוא חייב לך משהו? איזה מין דוד זה? זה דוד? יש לו 20 מיליון דולר ואני גר פה בבאוהל, והוא לא עוזר לי. 20 שנה הוא שונא אותו. מאיפה אתה יודע, אולי הוא מממן את הישיבה? יותר חשוב מלהחליף לך את האוהל בווילה. מממן את כל הישיבה. לפני שמסיימים, כשתפסו את רבן שמעון בן גמליאל ואת רבי ישמעאל להיהרג, ותשעה באב בוכים על 10 הרוגי מלכות, יושבים על הרצפה, זה אחד הקינות הכי הרבה שקוראות את הלב. מה קרה ל10 הרבנים הכי גדולים שהיו בעולם? איזה מוות נוראי היה להם. והרי אין דין בלא דין, אין דין לאדם בלא עבירה או עוון, איש כתוב מפורש, אין איסורים בלא חטא. ממילא, מה עשו אותם הרבנים? דרך אגב, הסוד שבדבר הוא שהם 10 השבטים שזרקו את יוסף לבור, והם חזרו בגלגול, וקיבלו את המוות הנוראי הזה, אבל למה? הם עמדו בפני יוסף, ויוסף אמר להם, השם עשה את הכל. אבל הוא לא באמת מחל להם בלב שלם. זה שבן אדם בא אליך לפעמים ערב יום כיפור, משה, תמחל לי שפגעתי בך אז בבית הכנסת, לעיני כולם, ואתה עובר לך בראש, החצוף שכמוך, ביישת אותי ליד 300 איש, עכשיו אתה בא לוחש לי באוזן סליחה. תבקש ממני סליחה לפני 300 איש ששמרו את מה שאמרת. אבל ממילא אתה לא רוצה להיות אכזר, אז אתה מוחל לו. אבל זה לא מכילה בלב שלם. מה הראיה? כמה פעמים אמרתם בחיים שלכם, הרי אני מוחל וסולח לכל אדם שהקנית אותי, צייר אותי, כל דבר בפה, ולמחרת אתה רואה אותו ברחוב ואתה רוצה להרוג אותו.
כמה פעמים רבותיי? יש כאן מישהו שלא אומר הרני כל בוקר, הרני מכוון ואהבת לרעך כמוך והרני אוהב כל אדם מישראל, כן. שלוש שעות עובר והוא כבר גמר עליו תעלל, נכון או לא? בכלל יש שאלה אם כדאי להגיד את זה. אדם שלא מוכל הוא מקפיד על אנשים ומקטרג עליהם, בכלל בכלל לא פשוט שהוא אומר את הדברים האלה, כי יכול להיות שגם יענישו אותו על שקר. ברגע שאתה בא ומציר, הרי אני אוהב כל אדם מישראל כגופי וכו', ואתה בעצם שונא אותו ומאחל לו מוות, אז כן, המצוות. ראיתם איך אנחנו משדרים בלי לדבר. הוא כבר הבין שאני בוער באש, ברוך השם. בקיצור, שומעים? לא משנה, כבר סיימנו. אתה יודע, יש נקודה שאתה כבר כל כך מזיע, המזגן כבר לא יעזור. עבר זמנו, בטל קורבנו. כל עוד לא עזעת, המזגן ימנע. עכשיו שכבר עזעת, אז מה זה משנה כבר? בקיצור, הנקודה היא כזאת. אתה בא ואומר, הרי אני אוהב כל אדם מישראל, ויש לך רשימה שלמה של כאלה שאתה מתכנן לרצוח אותם, שאתה רוצה אותם בפועל יום-יום, בפה שלך, המתונף. אז איך אתה אומר, הרי אני אוהב כל אדם מישראל? ברמאות, זה שקר. ואם אתה הולך לישון ואתה אומר, הרי אני מוכל וסולח, זה גם כן שקר. אל תגיד, אל תהיה גיבל, עזוב אותנו, אל תהיה צדיק הרבה. תדלג על זה. עדיף שתדלג על זה מאשר תעמוד פעמיים ביום מול השם ותצהיר הצהרות שקר. על מי השופט בבית המשפט כועס יותר? על אדם שלא אמר כלום, שאלו אותו משהו, שתק? או אדם שעכשיו אמר שקר בפנים של השופט ונתפס? מי יקבל עונש יותר חמור? חד וחלק, מה אתה עומד מול השם ומשקר? תגיד, אם קשה לך לדלג על זה, תגיד, הלוואי שיזכה לאהוב כל אדם מישראל כגופי. הלוואי ויהיה לי את כוחות הנפש למחול ולסלוח לכל אחד מישראל. תגיד כך, לפחות אתה מציר שבאמת אתה רוצה, רק המידות הרעות לא מאפשרות כרגע. הגאווה והקינה והכבוד ורדיפת הכבוד, נו. כשתפסו את רבן שמעון בן גמליאל ואת רבי ישמעאל להרג, היה רבן שמעון בן גמליאל יושב ותוהה ברעתו. הוא שואל, על מה באה על הרעה הזאת? ואומר, אוי לנו שאנו נהרגים כמחללי שבתות וכעובדי עבודה זרה וכמגלי עריות וכשופכי דמים. תראו איך עומדים להרוג אותנו. אנחנו מקבלים עונש של מחללי שבת, של עובדי עבודה זרה, של מגלי עריות, של רוצחים. איזה... אני הרב הכי גדול בעולם, לימדתי תורה בכל העולם, והולכים עכשיו הגויים האלה להרוג אותי כאילו שאני רצחתי, כאילו שאני מחלל שבת. איזה עונש אכזרי הולכים לתת לי. הוא נכנס ללחץ, לא מהמוות, מסיבת המוות. אבל הנה, זה גמרא מפורשת. רגע, סבלנות, תכף תראה שזה לא כך פשוט מה שאמרת. היה רשב"ג יושב וטועה בדעתו ואומר, אוי לנו שאנו נהרגים כמחללי שבתות וכעובדי עבודה זרה ומגלי עריות וכשופכי דמים. אמר לו רבי ישמעאל, שניהם עכשיו עומדים בתור להוצאה לגרדום. אמר לו רבי ישמעאל, רצונך שאומר לפניך דבר אחד? אתה מרשה לי להגיד משהו? אמר לו, אמור. אמר לו, כשהיית יושב ודורש בהר הבית, היית בבית המקדש, היית נותן דרשה, והיו כל אוכלוסי ישראל יושבים לפניך. באו יהודים מכל רחבי הארץ, כנראה שזה היה בכל המועד, ישבו כולם לפניך. כמה אנשים היו באים? מיליון איש. מאות אלפים לוודאי, כן? כל גבר מעל גיל 13 היה חייב לבוא. והוא עכשיו נותן דרשה בלי מיקרופונים. בן איש חי, עליו השלום, היה נותן דרשה בבית הכנסת הגדול בבגדד, בשבת. כמה אנשים באו לו? 10,000 איש כל שבת, בלי רמקול.
וכולם היו שומעים. אתמול אני דיברתי ל-700 איש בבת ים, בבית כנסת הגדול מרום ישראל, החמש דקות הראשונות המיקרופון עוד לא עבד. אז בדיוק סידרו שם את הקבל, הייתי חייב להתחיל כי הייתה לנו אחרי זה עוד הרצאה. צעקתי בכל כוחי וצעקו שם בסוף, לא שומעים. רק 700 איש. 10,000 איש. שמעו כולם. תראו מה זה מדהים. הוא עכשיו יושב מעל 10,000 איש. נותן להם דרשה. כולם שומעים. טוב. אומר לו, כשנתת דרשה לכל עם ישראל ברגל, בהר הבית, זכה דעתך עליך? אתה רוצה להגיד לי שלא הייתה לך גאווה בלב? איזה עוצמה. תראה איזה דרשן אני. 100,000 צופים. מה אתה רוצה להגיד, שלא התגאית בלב? בדי, כלפי חוץ אתה מתבייש להתגאות. אבל כלפי פנים, איזה אימפריה, וואו. מספיק שזה עובר לך האירוע הזה. או איזה מוכשר אני. או תראה כמה אנשים באו לראות אותי. תראה איזה דבר, וואו. מי יכול להביא כאלה כמויות? ככה עובר לו בראש. אתם יודעים מה זה בן אדם, יש לו עצר הרע. אפילו משהו לא יעיז להגיד כלפי חוץ, מספיק שזה עובר לו בראש, זה כבר איסור דאורייתא. אז הוא אומר לו, ריבונו של עולם, זה הרבנים הכי גדולים שהיו בהיסטוריה של עם ישראל מדובר פה. הכי גדולים, אין יותר גדולים מזה, אין. תנאים הקדושים, מחיי מתים הם היו, מחיי מתים. מי שהשם שלו מוזכר בתלמוד היה יכול להחזיר נשמה לגוף. זה לא אנשים סתם. כל פעם ששם של מישהו לא כתוב, זה בגלל שלא היה יכול להחיות את המתים. אז לא אומרים את שמו בתלמוד. מי שכתוב שמו בתלמוד, אין, הוא היה אדם מושלם בכל המידות. אין משהו רע להגיד עליו. מה הוא אומר לו? תראו מה הוא אומר לו. תגיד, לא זכה דעתך עליך? לא הרמת קצת את האף אולי? מי תעזור? מתאימה לגסי הרוח, שהרי הם כעובדי עבודה זרה. מה הוא אומר לו? אתה יודע למה הורגים אותך? תארו לכם היום שני גדולי הדור, שחס ושלום הגויים רוצים עכשיו לעשות להם איזה משהו, ואחד אומר לשני, אתה יודע למה שוחטים אותך פה עכשיו? כי שנתת דרשות התגאית. מי יעיז להגיד אחד לשני כזה דבר? ככה הוא אומר לו. ומי שגאוותן, פעם אחת עבר חירור של גאווה שבאו לך אלפים של אנשים, הרי הוא כעובד עבודה זרה, ומי שעובד עבודה זרה, מה דינו? הוצאה להורג, כמו שהולכים להוציא אותך להורג. תראו איזה מידת אמת הייתה להם. אבל לפני שהוא אמר לו את זה, הוא ביקש רשות. אתה מרשה לי להגיד למה? אחד היה להגיד לו, אל תגיד, עדיף לא לשמוע. אמר לו, כן, כן, תגיד. גם בזמננו, זה הגמרא הזאת שאמרתי לכם, זה סוטה עמוד דלת. גם בזמננו מי שזוכה לדרוש ברבים, ייזהר לו להחשיב את עצמו שהוא איזה עמקן גדול, או בעל זיכרון גדול. יש כאלה, יש להם זיכרון מדהים. זוכרים כל שורה, כל דף, יש להם מתנה משמיים. מתנה, יש גם אצל הגויים. אני פעם ראיתי גוי רוסי, מיליונים של מספרים הוא זוכר בעל פה. אני פעם הכרתי חילוני אחד בשם גיורא קוצ'ינסקי, חילוני גמור. הוא בא להרצאה שלי, התווכח איתי מ-9 בערב עד 6 בבוקר, לעיני קהל. זו הייתה הרצאה. בבית של איזה דוקטור אחד בניו יורק. ב-5 בבוקר הוא שאל אותי קושייה מהתנך על מלכות בית דוד, פסוק. התנך לא היה שם. שאלתי את הבעלי בית אם יש להם תנך, שם לא היה תנך. 5 בבוקר. אמר לי, אני גר קרוב, בוא נלך אל הביתה, נמשיך. כבר זרחה השמש. הלכנו אליו הביתה, הביא תנך, נתתי לו תשובה, ברוך השם. טוב, למה נזכרתי בו עכשיו? תוך כדי שאני מתווכח איתו, תוך כדי כך שאני מתווכח עם החילוני הזה, אני רואה שיש לו מין מחברת והוא כותב בה דברים. אמרתי, וואו, איזה חילוני רציני, בא עם מחברת ועיפרון, כותב לעצמו הערות.
תוך כדי שאני מדבר, התקרבתי אליו קצת, מה אני רואה? הוא משחק עיגול ואיקס. אתם מכירים את המשחקים האלה? איקס, עיגול? אני אומר לו, חשבתי שאתה כותב את הדברי תורה, מה אני מתווכח איתך בדברי תורה ואתה מקשקש קשקושים במחברת? זה כבוד זה? מסתכל עליי, אומר, מה הבעיה? לא עניתי לך לעניין? אמרתי לו, כן, דיברת על העניין, אבל בכל זאת, זה לא דרך ארץ, לא? לא, לא, אל תיפגע, אל תיקח את זה אישי. אני תמיד עושה כמה דברים ביחד. אמרתי לו, מה אתה מתכוון? אומר לי, אתה יכול להגיד לי מספר של 30 ספרות, תן לי להסתכל על זה חצי דקה, ואני אגיד לך את המספר מימין לשמאל ומשמאל לימין בעל פה. אז אני ישר חשדתי, אולי יש כאן איזה טריק. אמרתי לו, ואם אני כותב 33 ספרות, 33 ספרות, אומר לי אפילו 100, רק אני צריך יותר זמן להסתכל על זה, זהו. אמרתי לבחורה שם, תכתבי 33 ספרות על נייר. לקחה את הניירות הצהובים, המדבקות האלו, כתבה על זה מספר של 33 ספרות. נתתי לו ביד, החזיק את זה 10 שניות, לא 30 שניות. אמר לי, בבקשה. אמרתי לו, אומר לי, מימין לשמאל או משמאל לימין? אז כמובן, אני אומר משמאל לימין, כן? יותר קשה, מהסוף להתחלה. אמר לי את כל המספר. אימם אותי. אמרתי לו, מדהים. טוב, התחלנו לדבר, המשכנו, ואחר כך עברנו אליו הביתה. 6:00 נגמר הוויכוח, רציתי להביא אותו לסמינר שהיה מתקרב עוד חודש, נתתי לו ספר מסילות אל האמונה. אמרתי לו, תרשום את הטלפון שלי, לא היה עליי כרטיס, תרשום את הטלפון שלי, תקרא את הספר, אם יש לך שאלות, תתקשר אליי, נדבר. אמרתי, זה פרויקט בשבילי, זה אם אני מחזיר אותו בתשובה, זה נהיה הרב עובדיה החדש אחד כזה, עם כזה מוח. שומעים? אומר לי, תגיד את המספר. אני מתחיל להגיד לו את המספר, הוא לא כותב. אני אומר לה, אתה לא רציני, תכתוב את המספר, מה? אומר לי, מימי לא כתבתי מספר טלפון אחד. ואני יכול עכשיו להגיד לך את כל המספרי טלפון שאמרו לי בכל החיים שלי, מאז שאני ילד עד עכשיו, את כולם בעל פה, של כל האנשים. התחלתי לראות כבר. מקודם התפעלתי, עכשיו הידיים התחילו לראות. אמרתי, טוב, נתתי לו את הספר, הלכתי. כעבור 10 ימים חזרתי לשכונה, יש שם מאפייה, אני נכנס לקנות פיתות שם, פתאום אני רואה את השותף שלו לדירה, זה אחד אורן. מה נשמע אורן? מה עם גיורא, קרא את הספר? לא נראה לי, הוא עכשיו מחפש עבודה בוול סטריט. אבל אתה יכול לבוא לשאול אותו, הוא בבית עכשיו. 2 בלוקים משם. אמרתי, יאללה, בוא נלך. מתקרבים לבית, אני והוא, פתאום הוא יוצא לשלוח מכתבים. יחד המכתבים ביד, הוא בדיוק יוצא. עוד פעם אתה באת עכשיו, אומר, נראה אותי. עוד פעם אתה. אמרתי לו, קראת את הספר? אומר, לא, לא היה לי זמן, אני כל היום עסוק בלחפש עבודה. אבל אני יכול להגיד לך את המספרים? 10 ימים. עכשיו, מה אתם חושבים אני ב10 ימים האלה עושה? כל לילה שיש לי דרשה, אני מספר את הסיפור. יש לי את הפתקה, אני מוציא אותה, מספר את הסיפור, אז הפתקה אצלי בכיס. שלפתי את הפתקה, תגיד את המספרים. אמר לי את כל המספרים, 10 ימים אחרי. זה מתנה משמיים, זה לא דבר רגיל. כמה אנשים, תיקח את הרב הכי גדול בעולם היום, לא בטוח שהוא יזכור כלום. אבל יש אנשים, יש להם מתנה כזאת משמיים. שכיוון שאדם יש לו כזו מתנה משמיים, לפעמים הוא לא שם לב, הוא מתחיל להתגרות. טק, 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 בדף וזה, בדף הזה, בדף הזה, דף הזה, דף הזה, דף הזה. כאילו שמישהו יזכור את הדפים האלה שהוא אומר. לפעמים אדם לא שם לב, אבל זה גאווה פנימית. לא חלילה שבן אדם הוא לא צדיק ולא חכם, הכל טוב יפה, אבל לפעמים אדם לא שם, למשל, הרב עובדיה ידע כל דף, אבל אף פעם הוא לא עשה מופעים של זיכרון. הרב בן ציון, הוא לא ידע כל דף בשס? גם ידע. פעם ראית אותו אומר, בעמוד זה, עמוד זה, עמוד זה, עמוד זה, עמוד זה, עמוד זה, לא עושה את זה. למה לא? כי הם התגברו על המידה הזאת שמאוד מאוד מאוד קשה להתגבר עליה. זה כמעט בלתי אפשרי. זה כמו להגיד לאישה שהיא חילונית, שהיא מאוד מאוד יפה, להתחבא ולא להראות את היופי שלה לעולם. מה הסיכוי שזה יעבוד?
הרי היא חיה רק בשביל זה. כל היום שלה סביב הקוסמטיקה והיופי והשערות והעקבים והסמלה והמכנסיים והג'קט. תגיד לה עכשיו את זה, עדיף שתהרוג אותי. תגיד למתמטיקאי, אסור לך לדבר על מתמטיקה. איזה טעם יש לו לחיים. תגיד לצייר רומן, אסור לך להראות את הציורים שלך. פעם היה איזה חייל צהל בשם רמי. במלחמת יום כיפור תפסו אותו המצרים שבוי. שבוי, והוא היה אומן, צייר. היה בשבי במצרים, וכמובן הערבים עינו אותו איסורי מוות. יום אחד החוקר שלו אמר לו, החוקר שלו, בזמן שהוא היה בחקירות, השאיר בכוונה את החלון פתוח. הרמי הזה אמר, הזדמנות לברוח, מסתכל החוצה, רואה יש גדר. אומר, אני רץ עכשיו לגדר, מסתער על הגדר, קופץ מעבר לגדר, אני רץ. אני רץ, אני בורח מפה, מתחבא, ואני איכשהו יעבור את הגבול לארץ. או לפחות אני אתחבא באיזשהו מקום, מענים אותי פה כל יום. הלך, קפץ מהחלון, הגיע לגדר, עבר את הגדר, איך שיצא? קפצו לו אחרי, יהוד מטומטם. מה חשבת שאנחנו עד כדי כך פריירים? אנחנו נלמד אותך לקח. הכניסו אותו חזרה לחדר חקירות, הוא בעצמו סיפר את הסיפור. אמרו לו, היום קורטים לך אחד מהידיים. נהיה נחמדים אליך, בגלל שיעזת לברוח, אבל אנחנו נחמדים אליך, אנחנו ניתן לך לבחור איזה יד אתה רוצה שנחתוך לך. ההוא מסכן, לא, לא, אין לו, תבחר. אמר, טוב, תורידו לי את יד שמאל, למה אני צייר, אני לא, אני רוצה לצייר את הציורים שלי. אמר לו, הערבי, הכלב, כלב, ומה עם בורא עולם שאמר לך שאתה צריך להניח תפילין על היד שמאל כל יום? זה פחות חשוב מהציורים המטומטמים שלך? זה הרמי, החייל הזה סיפר. בסופו של דבר לא הורידו לו יד, גם זה היה מתיחה. ואחרי זה הוא השתחרר בהחלפת שבועים, ונתנו לו קצת סיוע מהממשלה, וסגרו אותו באיזה חדר, והוא נהיה חולה נפש, חלקית, בגלל הטראומות שהוא עבר שם. ויום אחד עשו עליו רעיון באחד העיתונים, שהוא סיפר את הסיפור הזה, ואני השתגעתי שקראתי את זה, שהערבי אמר לו את זה. הציורים המטופשים שלך יותר חשובים מתפילין, נוריד לך את יד שמאל, איפה תניח תפילין? הקדוש ברוך הוא מדבר אלינו דגן מהפה של חלאות המין האנושי. כיוון שאין לנו זכות לשמוע מנביאים, איבדנו את הזכות כבר לפני 2000 שנה, והיום קל וחומר בן בנו של קל וחומר, שאין לנו זכות גם לשמוע אנשים קדושים יותר, הכל נהיה תוהו ובוהו, בגלל שלפי הרמה של הדור, ככה הרמה של המנהיגים. הרמה, פני הדור כפני הכלב, אז המנהיגים זה לא איי-איי-איי. ומה שקורה היום בעולם. אז דרך מי השם מדבר אלינו? דרך החמאס. דרך שייח יאסין, יימח שמו, שכתב באמנה של החמאס, היהודים קיבלו את כל המתנות והפריבילגיות מהקדוש ברוך הוא, הם מרדו בו שוב ושוב, ואנחנו הערבים תפקידנו להניש אותם על זה. והקים את החמאס. כל הצרות שאתם רואים, תקראו באמנת החמאס, תלכו בגוגל, תכניסו אמנת החמאס, אני יש לי את זה במחשב, שעשיתי לזה הרצאה שלמה. סעיף סעיף. שומעים? שחיל האוויר פוצץ לו את הגולגולת להיטלר הזה, על הכיסא גלגלים שלו, עם הכל צפצפה שהיה לו, אם אתם זוכרים אותו. באיזה שעה פיצצו לו את הראש? מי זוכר? חמש בבוקר. הוא גמר כבר תפילת שחרית. המחבל הרוצח ילדים יצא מבית הכנסת ב5. ואנחנו, כבוד הרב, 7 שחרית, הגזמתם. מה זה? לא נותנים זמן לישון. 5, המחבל הרוצח ב5 גמר להתפלל. יצא עם הכיסא גלגלים מהתפילה, התפלל טוב באותו יום. קיבל טיל לראש. אבל למה השם עושה את זה? להעיר אותם. זה יותר טוב משיחת מוסר של שעתיים. בן אדם בר דעת
שומע עכשיו בחדשות, חיל האוויר פוצץ את הראש של המפלצת, מייסד החמאס, רוצח הילדים, האכזר, הנורא, בחמש בבוקר אחרי שסיים את תפילתו. יהודי ברדק צריך ליפול על הרצפה ולהתחיל לבכות. איזה אפס אני, מחילה אבא, סליחה, הכלב הזה ככה ואני ככה, איזה בושות. אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. עכשיו היינו באפולה, הלכנו לבקר את המשפחה שלי בפיצה רימיני שם, מי שמכיר. חצי מהקליינטים היו ערבים, כולם עם הגלימות. לא רוצה לקטרג, להגיד לכם את המשך הסיפור, תבינו לבד. בושה, בושה, השם מדבר איתנו דרך הרוצחים השפלים האלה. הם נותנים לנו מוסר, וגם זה לא עוזר. גם זה לא עוזר, מי? גם זה בושה אחר פעם, מה? אמר לו חביבי, אנחנו שוחטים אותנו עכשיו כעובדי עבודה זרה על זה שהתגעת בדרשה. אומר לך פה הרב, יש כאלה שזוכים לדרוש ברבים, ייזהר לו להחשיב את עצמו שהוא עמקן גדול, או בעל זיכרון גדול, או בעל כושר נאום, כי הוא לא טרח להשיג את התכונות האלה. זה דברים שנולדים איתם, יא חביבי. יש לך קריזמה, נולדת איתה. יש לך זיכרון, נולדת עם זה. נכון שאפשר לשפר את זה בכל מיני תרגילים, ברור, ברור. גם את הכישרון אפשר לפתח, נכון, אבל סך הכל את הגרעין קיבלת. לא כל אדם יכול. יש רבנים גדולים מאוד, הם אלופים בלכתוב, הם לא יכולים לדבר חמש דקות דרשה. אין לו כושר ביטוי. תן לו לכתוב ספר, אלוף העולם. פשי, איזה כתיבה, איזה יופי, איזה קושייה, תירוץ, בונה את הסוגיה, הכל בכתב. תגיד לו עכשיו בעל פה לתת את הדרשה, הכל אצלו בראש. הוא לא יודע לעשות ראשון, שני, לחזור לאותו עניין. הוא לא מאורגן בראש. בכתיבה, פה לפלאים, הוא אלוף. בדיבור, כבד פה וכבד לשון. ויש כאלה הפוך. בכתב הם לא כל כך טובים. מוחק, חוזר, עולה, מוחק, עוד פעם מתחיל מההתחלה. עולה על הבמה, חיית טרף. כמו מכונה, כמעיין המתגבר, אבל הכתיבה שלו צולעת. ויש אדם שניהם, גם כותב בחסד, גם דרשן בחסד. כל אדם הכישרונות שלו. מה שלא יהיה, השם העניק לו מתנה, ולא שאל אותו מה הוא רוצה ומה לא רוצה, אלא נתן לו את הכישרון הזה. וממילא אין על מה להתגאות. מה אתה מתגאה בדבר שקיבלת אותו במתנה? וצריכים מאוד להיזהר. כל המתייער עם חכם וחוכמתו מסתלקת ממנו. תסבירו לי למה, בבקשה. מה זה שייך? אדם שמתגאה, אם הוא היה חכם בתורה, החוכמה מסתלקת ממנו. מה? כמה ראיתם גאוותנים שהם נשארו חכמים עד יום מותם? שחצנים, אנשים נמאס להם לשמוע אותם, אבל חוכמה יש להם, הם זוכרים את התורה שלמדו. מה? כאן כתוב כאילו שזה עובדה, עובדה מדעית, כן? מה אומרים לך? מי שמתגאה, כל המתייהר, הכוונה גאה, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו, אם נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו. זה גמרא מסכת פסחים עמוד סמך וב. מי שנביא והוא נהיה גאוותן, ברור למה, למה נבואתו מסתלקת ממנו. כי השם לא רוצה לדבר עם גאוותן שרוח, שהוא ייצג אותו בפני העם. זה מובן. אבל מי שחכם, מה שכבר חוכמה שנכנסה, קיר שצבעת מלבן לשחור, עכשיו תקרא תהילים כל הלילה שיחזור להיות לבן. יחזור להיות לבן, אבל קראתי תהילים כל הלילה, בבכי ובתחנונים, בלב נשבר ונתקה. נקראתה לך היד בתאונה, 30 שנה קראת תהילים, תצמח לך היד? לא תצמח היד, מעוות לא יוכל לתקון. מי שכבר להבדיל, נכנסה בו החוכמה, איך פתאום הוא ישכח את כל חוכמתו? הוא יודע את כל הגמרא בעל פה. מה עכשיו, בגלל שהוא התגאה עכשיו יום יומיים, אז הכל נמחק? איפה ראינו כזה דבר? זה חז"ל, זה לא צחוק.
נו, מי הבין את הגמרא הזאת? זה, אתה אומר נקודה נכונה. אם כל החכמים שהם גאוותנים היו מקבלים אלצהיימר, אז אתה צודק. אבל אני אומר לך, אפילו אחד מאלף לא מקבל את זה. אתה יודע שחכמי הגמרא, אני לא יודע אם יש אחד בעולם שמקבל אלצהיימר. סבא של אשתי, עליו השלום, הוא היה עד גיל 18 תלמיד חכם. אבל הם באו למנהטן של אותם השנים, שנות ה-60, שנות ה-50, הוא היה מטבעו קומוניסט, והוא נכנס לכמו שנקרא הסתדרות, הוא היה ממנהיגי ההסתדרות של אמריקה, קומוניסטים. מילא הוא התרחק מהדת ועזב את הדת, אחר כך נהיה חילוני. אחר כך שהוא הגיע לגיל 80 בערך, הוא קיבל אלצהיימר. הוא לא זכר שום דבר חוץ מהדפי גמרא שהוא למד בגיל 14-13, אותם הוא זכר מילה במילה. היה נכנס הנכד שלו, סבא, how are you grandpa? Who are you? היה אומר, מי אתה? לפני דקה הוא אמר לו מי הוא, הוא כבר לא היה זוכר. אמר לו, grandpa, let's learn גמרא. הנכד הזה, אני זכיתי להחזיר אותו בתשובה, ילד אמריקאי חמוד. הוא היה בא אלינו ככה, היינו גרים בניין מול בניין, היה נכנס אלינו לשולחן שבת, אחרי עם השערות שלו, הוא היה שחקן הוקי קרח, ככה ילד אמריקאי. היינו מתווכחים, מפאת כבודכם אני לא יכול אפילו להגיד לכם איזה דברים הוא היה אומר לי על הקדוש ברוך הוא. אסור אפילו להגיד את זה, לערער על זה אפילו אסור. אבל היה לי הרבה סבלנות בשבילו, בסוף הוא חזר בתשובה, נהיה חסיד היום, כובע פרווה, זקן, איזה תפילות. אז הוא היה הולך, כאילו, מה הוא יעשה עם הסבא שלו בבית חולים שהוא יש לו אלצהיימר? היה מביא איתו גמרא, אומר לו בוא נלמד את הגמרא, הוא היה מתחיל להגיד את הגמרא, בן אדם עם אלצהיימר, היה אומר לו את כל הדף. הוא היה בישיבה, היה לו זמן שהוא היה תלמיד, הוא היה זוכר את ה... 60-70 שנה הוא. טוב, מה הגמרא הזאת? בוא נראה מה הגמרא הזאת. לא בשמיים היא, לא תימצא במי שמגביה דעתו עליה. מה זה התורה היא לא בשמיים? מי שחושב שהוא מעל כולם הוא בשמיים וכולם על הארץ, לא תימצא בו התורה. ודאי שיש גאוותנים בכל דור שבכל זאת יש להם הרבה ידע תורני, זה הקושייה, איך זה? או שהם פלפלנים גדולים, אבל הם אינם זוכים לאמיתות התורה, לעשו כשמעת אליבא דהלכתא. מה הפירוש? הם כמעט מכוונים לאמת, אבל אף פעם לא. תמיד במסקנה הסופית הם טועים. יש להם המון ידע. להלכה למעשה הם לא עונים תשובות נכונות. הרב יצחק יוסף שאל את אביו הרב עובדיה זצ"ל, אבא, יש את החכם פלוני, שיודע את כל התורה בעל פה ואת כל השס ואת כל הפוסקים, עיינתי בפסקיו, תמיד הם הפוכים מהאמת. שואל את אבא שלו, למה אבא? אומר לו הרב עובדיה, אני ידעתי את זה כבר לפני 30 שנה, כי האדם ההוא מעולם לא התייעץ עם חכמים זקנים יותר ממנו, חושב שיודע הכל. אף פעם לא התייעץ, כבוד הרב, אתה 20 שנה מעליי, פוסק גדול, מה דעתך לזה, מה זה, אני ככה, סובר ככה, אף פעם. אף אחד לא יגיד לי, אף אחד לא יגיד לך, אתה תמיד תגיד הפוך. לא לשכוח שיש גמרא שלכאורה היא מאוד מאוד מוזרה, מאוד מאוד מוזרה, והיא 100% אמת. מה הפירוש? שנתיים וחצי ישבו בית שמאי ובית הלל ונחלקו אם טוב לו לאדם שבא לעולם, נוח לו, זה הלשון האמיתית, נוח לו לאדם שבא לעולם או לא. אחרי שנתיים וחצי של ויכוחים מנו וגמרו שעדיף לא היה שלא בא לעולם. עכשיו שבא לעולם יפשפש במעשה ויש אומרים ימשמש במעשה. מסקנה סופית, עדיף שלא היה בא לעולם. עכשיו שאכלת אותה כבר, תתחיל להיות צדיק, אין לך ברירה, תפשפש, תמשמש, טוב. הלכה בשס תמיד כבית הלל. בית הלל, הלכה תמיד כמותם. מה?
בית שמאי ובית הלל התווכחו באלפי סוגיות. תמיד בית הלל צדק? מה זה, איך יכול להיות כזה דבר? תמיד בכל הסוגיות בית הלל צדק? הרי שמאי היה לא פחות חכם ממנו. מה, לא היה, תגיד 60-40, תגיד 70-30. 100-0? איך זה הלכה כמו בית הלל? מאיפה מצאנו כזה דבר? זה כמו שעכשיו אחד יגיד, יש ויכוח בין הפוסקים. הרב ווזנר סובר ככה, הרב אלישיב ככה, הרב עובדיה, הרב בן ציון, גדולי עולם נחלקים בסוגיה. אז בן אדם אומר, יש כאן 1,000 קושיות על הדף, הכל תעשו כמו חכם פלוני. ומה עם השני? כלום. השלישי, כלום. הרביעי, כלום. תמיד כמו זה. הגזמת. אתה נגוע בדבר. מה, אתה משוחד? מה, הוא הרב שלך? רבותיי, התשובה היא, למה הלכה תמיד כבית הלל? כי בית הלל יש להם ענווה, ענוותנים, יותר מבית שמאי. נו, עדיין, אז מה זה שייך? אני ורובן מתווכחים. רובן, ענב שבענבים, שפל ברך, שפל קומה, אף פעם לא מתגאה. אדם לתפארת. ואני יודע יותר ממנו תורה. ואני אמרתי את התשובה האמיתית, והוא לא. אז עכשיו הלכה כמוהו בגלל שאני לא ענב כמוהו? איזה מין היגיון יש בזה? אמת זה אמת וענבה זה ענבה, מה זה שייך זה לזה? נכון או לא? יש לך עכשיו דוקטור מנתח מוח שחצן כמו טווס, אבל מספר אחד בעולם בניתוחי מוח. ויש דוקטור פה בשכונה זהב, זהב טהור, צדיק. אבל הוא לא יודע אחוז ממה שהוא יודע בניתוחי מוח. את מי תשלח, למי תשלח את הקרוב שלך לעבור ניתוח? אצל הראשון או אצל השני? יש אחד שילך להוא בגלל שהוא נחמד וענב? אז מה הגמרא אומרת? התשובה היא, רבותיי, בדוקטורים אתה צודק. באמת של התורה תמיד הלכה כבית הלל. למה? כי מי שענב, זקים אותו משמיים לכוון אל האמת. עוזרים לו יותר מהשחצן. או חלילה, לא שחצן, מי שפחות ענב. זה שיש לו ענבה, מקבל מהשם מתנה שהשני לא מקבל. במילא הכל זה מתנה, כל התורה זה מתנה. השם אוהב אנשים עם ענבה, מכוון אותם יותר אל האמת. תמיד הלכה כבית הלל, תמיד. מדהים. מי שמתגאה, זה לא שהוא שוכח את התורה. אין לו סיעת הדשמיה לכוון אל האמת ולהיות צודק בהלכה. הלכה למעשה. חכם בן ציון אבא שאול זצל, הדוד שלי עליו השלום, היה עובד בחברת אמקור, מקררים, 40 שנה עבד. יצא, עמד לצאת לפנסיה, עמד לקבל סכום גדול של כסף. הוא בא לחוז, אז הוא גר ברמלה, הוא בא לחכם בן ציון, הוא אומר לו, כבוד הרב, אני עומד לקבל כך וכך כסף, אני רוצה או לקנות דירה ברמלה, בלי משכנתה, זה יספיק לדירה שלמה, אז דירות היו עולות 40,000, סכומים מגוחכים, או חצי דירה בירושלים ולקחת משכנתה, אבל אני כבר לא אין לי עבודה, זאת אומרת, אני כבר קיבלתי את הפנסיה, זהו. מה עדיף? דירה משולמת ברמלה, כי הם חזרו בתשובה המשפחה, או לעבור לירושלים, אזור יותר קדוש, אבל שמה אני אצטרך חצי דירה לקחת משכנתה. מה ענה לו הרב? שתקבל את הכסף, תחזור אליי שוב ותשאל את השאלה. אז הדוד שלי עליו השלום נבהל מאוד. אבל כנראה הוא רואה ברוח הקודש שיעשו לי איזה תרגיל. הוא נבהל, מה כבוד הרב רואה שאני אולי לא אקבל את הפנסיה? מה? לא. שתקבל את הכסף אמרתי, תבוא. למה לא תקבל? תקבל. אז מה ההבדל? הוא שואל אותו. אם יש לי את הכסף או מחר יהיה לי את הכסף? התשובה היא אותה תשובה, לא? מה הוא ענה לו? מה ההבדל באמת? עכשיו אני יודע מה, אני יודע מה עדיף. רמלה או ירושלים? רמלה בלי משכנתה, ירושלים עם משכנתה. מה, בעוד חודש התשובה תשתנה?
הוא אמר לו תשובה, אני ששמעתי את התשובה הזאת, אני אומר לכם את האמת, השתנו לי החיים, הבנתי משהו שעד אותו יום לא הבנתי. הוא אמר לו, כשתקבל את הכסף, זה יהיה הלכה למעשה, אז השם יביא לי את התשובה. עכשיו זה סתם שאלה פלפולית. זה לא הלכה למעשה, אין סיעתא דשמיא. ברגע שהחיים שלך היו תלויים בזה, אז השם משתמש בי ככלי להגיד לבן אדם מה לעשות. עכשיו זה סתם, אני יכול להגיד לך, זה נכון, גם זה נכון. אבל אז אני אקבל את התשובה המתאימה לך, לחבר שלך אולי ירושלים, לך אולי רמלה. בסופו של דבר הוא הלך לירושלים, שכונת הבוחרים, אחרי כמה שנים הוא נפטר. מי שרוצה לדעת במי מדובר, בהרצאות שהרב כדור היה מוסר, הוא היה מביא לו תמיד את הטבק. אתם יודעים, העיראקים יש להם את הטבק הזה, עושים ככה, מתעדשים, עוד שעתיים כוח הם קיבלו. מאיר את האדם, כן? וממש נסיים בקטע הסופי פה עכשיו. בקטע הסופי. העריכו חז"ל בגנאי גסי הרוח. קוראים להם תועבה. אתם יודעים מה זה תועבה? כמו צועה. צועה שאסור להתפלל כנגדה, זה תועבה. ולא יראו בנחמת ציון. עכשיו אני עומד לקרוא לכם קטע שרק בשבילו היה שווה לכם לבוא הלילה. מי שהחזיק מעמד עד עכשיו, זכה. קטע מהנביא צפניה, צפניה נון, פסוק י' א' י' ב'. אני קודם כל אגיד לכם את הפסוק, ואחרי זה אני אסביר לכם באמת לעניות דעתי מה הנביא התכוון. שמעו טוב. ולא יראו בנחמת ציון דכתיב, שכתוב, אז אסיר מקרבך עליזי גאוותך, ולא תוסיפי לגוברה עוד בהר קודשי, והשארתי בקרבך עם אני ודל, וחסו בשם השם. לכאורה, הפשט הפשוט של הפסוק, מי שגאוותן אני אשפיל אותו. הגסי רוח אין להם תקומה ולא יראו בתקומת ציון. אבל שימו לב למילים ובואו תחשבו איתי ביחד. האמת, אני מודה ומתוודה, עד לפני שעתיים מעולם לא הבנתי את הפסוק הזה כמו שעכשיו הבנתי אותו. פתאום במכונית אמרתי לאבישי, אני לא מאמין, יש פה בנביא נבואה על מה שקורה היום בימינו פה בארץ. ולא שמנו לזה לב, תשמעו דבר מדהים. יש דבר מתועב, תועבה נוראית, שאין תועבה יותר גדולה ממנה בארץ הקודש פה. מה הוא? חזק וברוך, השם מברך אותך. איפה התחילה את כל הסכנאות? רגע. טוב מאוד אמרת. מצעד התועבה, שאיך הם קוראים לזה? מצעד הגאווה. הדבר האחרון שזה, זה גאווה. אין בושה יותר גדולה מזה. שצוחקים עלינו כל מיני נוצרים ומוסלמים, על איזה שפלים נהיינו, שאלפים מתוכנו עולים ומנפנפים בדגלים ומראים את הסטייה ואת המחלת נפש שלהם. אבל תשמעו את המילים של הנביא, רבותיי, זה פחד מוות, תשמעו איך הוא כיוון לזה. אז אסיר מקרבך, איך הם קוראים לעצמם? עליזים, זה הכינוי. זה הכינוי שלהם. אז אסיר מקרבך עליזי גאוותך. תשמעו טוב. ולא תוסיפי לגובר עוד בהר קודשי, לא תעלו יותר לירושלים לטמא את העיר שלי. שומעים? והשארתי בקרבך עם אני ודל, מי יישאר? אלה שהם שפלי ברך ושפלי רוח, וחסו בשם השם, אלה שהשם היה הדגל שלהם, הם יישארו, ואתם כל הנבלות שעושים ומטמאים את העיר, קוראים לעצמכם עליזים וגאווה, לא תעלו בהר קודשי, כי אני אחלה את כולכם מהארץ. דברי הנביא. לא לשכוח, תסתכלו על זה בבית. צפניה נון, פסוק י' א' י' ב'. שומעים? איי, איי, איי. בכלל קשה להבין, פעם אדם שהיה לו את הסטייה ואת המחלה הזאת, היה הופך את העולם כדי לא לחשוף את זה. היו עושים מצגות, היו יוצאים בחורות כאילו, סתם.
היה עושה לעצמו איזה ידועה בציבור שלא יחשדו בו, להורים שלו לא עז להגיד, עד יום מותו. יש כאלה גם התחתנו וסבלו, העיקר שלא יתגלה הדבר הזה. והיום הם רוקדים ומנפנפים ועושים את הנורמליים, הנורמליים נהיו משוגעים. לא רק שהם, אני אמרתי לאחד מהם פעם, אתם הדתיים, אתם הדתיים. אני אמרתי לו, תגיד רגע, עזוב רגע את הדת בכלל, בוא נדבר כמו שני אנשים בלי דת. יש בורא לעולם, מישהו ברא את העולם, כן, אתה מודע, העולם מסודר, נכון? העולם הזה יש לו יצרן מאוד חכם, מאוד מתוחכם. הוא ברא כל מיני מערכות בעולם, מערכות. למשל, צמח שגודל, בלי שמש הוא לא יגדל. בלי מים הוא לא יגדל. כל דבר צריך את הבן זוג שלו. הוא ברא זכר, עזוב דת, שכח מדת, נגיד חלילה, לא הייתה בכלל תורה. אין תורה. יש זכר ויש נקבה ומערכת מושלמת. ולא רק שהם מזדווגים, הם גם יכולים להביא נשמות לעולם. אנשים חדשים נוצרים מהם. מנקבה ונקבה לא נוצר כלום. מזכר וזכר לא נוצר כלום. סימן שחוקי הבורא הם דווקא זכר ונקבה. בלי קשר לדעת. עכשיו אתם באים ומכריזים מלחמה נגד הבורא. עוד פעם, בלי קשר לדעת. שכח, אין דעת, אין עונש. אין דין, אין כלום. אתם בעצם נלחמים בחוקי היצרן. איך ייתכן? מה אתה תגיד למהנדס מה לעשות, איך לעשות? איך זה ייתכן כזה דבר? לזה לא הייתה לו תשובה. כשאתה בא אליו בשם הדעת, דעת הרי הוא שונא ויש לו יצר הרע, להפך, אתה רק תשיג את ההפוך, הוא ילך לך לדעת עוד יותר. כי הוא מסתכל בדעת כאויב שלו. ברגע שאתה מנטרל רגע את הדעת, אתה אומר לו, אתה לא מבין, אתה סוטה נגד חוקי הטבע. אם כל האנשים יהיו כמותך, תוך דור העולם ייגמר. הרסת ליצרן את כל התוכנית. אין, לזה לא היה לו תשובה. תגיד לו בשם הדעת, מה הדעת? אני לא מאמין בדעת בכלל. אני רוצה ככה להיות, והוא רוצה ככה, תחיה אתה ככה ואתה ככה. אבל בשם חוקי הטבע, בלי קשר לשום דעת בכלל. יש חוקים בטבע, מישהו קבע אותם? איך אתה מערר עליו? הרי אותו מישהו שקבע את חוקי הטבע, יכול לראות בך כאיום על היצירה שלו, ולחסל אותך. בלי קשר לדעת, שוב. מובן? יהי רצון, בעזרת השם, לא לשכוח, 6 ביוני למניינם, ערב גדול בקיסריה. כרגע מדובר שהרב גרוסמן ממגדל העמק, הצדיק, יהיה שם, הרב איתן בגדדי, אני ואולי אפילו הרב דוב קוק מטבריה, הצדיק הגדול, ויש שם זמר שהוא קשר לכל הדעות, לא מופיע במופעים מעורבים, ובעזרת השם אלפי אנשים ויהיה מעמד גדול, אולי עוד רב יצטרף, נראה, המארגנים עובדים על זה קשה. 6 ביוני בעזרת השם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.